ההתלהבות הזו יוצרת. אחרי שגם הבלתי יאמן קרה השנה, האלופה הנצחית רוצה לסגור סדרה מושלמת שתסגור עונה מושלמת. אחרי שאומרים שלום לתופעה אחת, ולפני שנפרדים מתופעה אחרת, שתי תל אביביות נפגשות למשחק מספר 3 של גמר הפלייאוף. מכבי תל אביב מארחת את הפועל תל אביב. שוב שלום וברוכים הבאים למשחק האחרון של עונת 2005, מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב, משחק זירת הרשתות שבו מכבי תל אביב קובה קובה להשגת הטריפל שלה עם אליפות, גביע ואליפות אירופה. אנחנו כאן בשידור האחרון של העונה הזו עם הצוות המורחב שלנו, אופר שלח וארז אדלשטיין. אהלן? אהלן, אהלן. אחרי שסיימנו להתבזות, יש לך ביצים גדולות, סליחה על המילה. אתה בטוח שזה משחק אחרון היום? אתה לא בטוח? לא יודע, אני למדתי משהו מאופר וסימי בחמישיות השבוע על ה-NBA. יהיה משחק שביעי כי הטלוויזיה צריכה לשדר. איפה ישחקו אם יהיה משחק רביעי? זה רק מראה מה אנחנו שווים. אנחנו רוצים שיהיה משחק רביעי, אף אחד לא מקשיב. לא שומעים לנו. חברים, למה אפשר לצפות מהמשחק הזה? שיגמר מהר המספר. כל אחד מעביר לשני פה את התשובה. תשמע, אמרתם לי ערב חגיגי. לא, שני פרשנים פתאום אין מי שעונה לי. שאלה בלי מילים, אתה יודע מה זה הדבר הכי טוב. אבל ניתן את הכבוד לאופר, מה? תראה, למה יש לצפות? בואו נקווה קודם כל למשחק טוב משוחרר. הפועל תל אביב לא באים עם מחשבה שהם מנצחים את המשחק, אז אין עליהם לחץ, לקווה לראות אותם משחקים הכי טוב שהם יכולים. מכבי תל אביב תבוא כי אנחנו מכירים את זה. כל שנה מכבי באה למשחק השלישי כדי לתת הצגה לאוהדים, בטח בעונה כזו שהייתה עונה גדולה של הצגות, אז יהיו פה הרבה אוהדים, כי אוהדי מכבי באים זה מין חג כמו שנוסעים להורים בסדר פסח, ואני מניח שזה יעודד את כולם לאולי ערב כדורסל נעים. כן, וכבר דיברנו גם קודם לכן בחדשות, יהיה מעניין לראות את שרס, אולי במשחק הפרד, איך הקהל של מכבי תל אביב ייפרד מהשחקן הזה. עוד מעט נרחיב על העניין הזה. קודם כל נתאם מה קורה עכשיו ליד ספסלי שתי הקבוצות, גם מעומר בנוביץ' וגם מיפה בן צור. ערב טוב עומר. ערב מצוין ניב, דיברתם ככה על אווירת משפחה שבאים, אז מכבי תל אביב, השחקנים בתפקיד הילד שרוצה להראות כמה הוא יודע לעשות את הדברים כמו שצריך, אווירה פנטסטית אצל השחקנים, כולם דופקים פה דנקים בשביל הקהל, הם ברור להם שהם הגיעו לכאן כדי לתת הצגה בשביל הקהל, אליפות במשחק הזה, אין דרך אחרת, אין תסריט גם אחר. תודה, יפה, ערב טוב גם לך, מה בהפועל? ערב טוב, ניב, כן, אז גם פה אווירה פנטסטית, אומרים, אנחנו כבר חגגנו, אבל בכל זאת נבוא לכאן לשחק בכבוד ולסיים את העונה הזו בטעם טוב ולא בתבוסה קשה. תודה. יפה, הזכיר העניין של תבוסה קשה, סך הכל ההפרשים בכל המשחקים בין מכבי לפועל היו מטורפים, 27 אם אני לא טועה. תשמע, בלי שום קשר למה שקרה העונה, אני יכול להגיד לך מעונות עברו, ברגע שהשחקן הישראלי יהיה הבכיר ביותר שיהיה, גם שחקנים שהגיעו למכבי אחר כך, כמו יואב ספר וליאור לובין ויניב גרין, ברגע שאתה מגיע למשחק הגמר יוצא לך המון אוויר, אתה יודע, אתה אומר וואו, את ההישג שלנו עשינו, ואצל מכבי תל אביב הרעב רק מתחיל, כי אתה יודע, הם שומרים על החדות במסגרת והם באים למשחקים האלה, ואם אתה מתמוטט תוך כדי משחק הם לא עושים לך שום חשבון, הם דורסים אותך, הפרשים של 25 פלוס מינוס לאורך כל השנים בסדרות, לצערנו זה מה שקורה. תראה, אנחנו כל הערב הזה מרגישים קצת כמו חוח צחוק בין שושני הבכי. זאת אומרת, אנחנו רואים, ראינו את עכשיו את השקופית של ההפרשים הממוצעים. אנחנו נבוא לפה, בסך הכל זה ערב סיום עונת הכדורסל, נקווה ליהנות והכל. כל זה בתנאים שבהם אין אליפות, אין תחרות, אין משמעות למשחק. השחקנים של מכבי, אנחנו אומרים, כבר עם כרטיסי טיסה, פה האולם מתכוננים כבר לסגור את השלטר. זאת אומרת, במובן הזה, אנחנו גמרנו לבכות, אז אנחנו קצת צוחקים, כן? אנחנו כמו הגשש. כי ראינו את ההפרשים בחמש שנים האחרונות. חמש שנים האחרונות הם שנים שבהן מכבי תל אביב קבוצת כדורסל יוצאת מהכלל עם שלושה גביעי אירופה, שניים מהם של היורוליגה מאוחדת, היא הקבוצה הכי טובה באירופה בחמש שנים האלה. אבל לאורך כל השנים, מאז ששיחקו בבלומפילד, ואתה עוד לא היית רעיון הזוי אצל ההורים שלך. אני עדיין לא רעיון הזוי. בדיוק. מאז מכבי תל אביב שולטת למעט עונת השעשוע ההיא של גליל עליון. גם בעונה הזו שמעון מזרחי לא מפהק כי הוא תמיד מתעניין.
זו עונת 93-94. מכבי תל אביב רוצה להזכיר אפה ברבע גמר קוראץ' נגד פניוניוס. אבל סדרת הגמר נגד הפועל תל אביב לא נראתה משמעותית אחרת. אז מימי דניס וויליאמס לארל וויליאמס לקני וויליאמס, התמונה לא משתנה. הערב האחרון של העונה מתקיים פה ביד אליהו, והוא נגמר בזה שצהובים חותכים כל מיני חבלים. עופר, כמה משמעותית תהיה העבדה שנקראת שרס, אולי גדול לסכנים הזרים שנחתו כאן? צריך רק להסתכל בארון הגביעים של מכבי, ואתה יודע, עם כל הכבוד, גם אנטוני פארקר לא הביא תואר יורוליג למכבי בלי שרס. שרס עשה את זה עם ברצלונה ובלי מכבי, זאת אומרת הוא הראה שהוא יכול לעשות את זה גם לא פה. נחזור על שבחיו, שחקן של משחקים גדולים, של רגעים גדולים, שחקן שלא רק מלהיב את הקהל אלא גם יודע מתי לקחת את הקבוצה על הכתפיים שלו, היה MVP של הפיינל פור האחרון, שחקן מיוחד, קשר מיוחד עם הקהל. כל הדברים האלה יכולים להביא לפה שחקנים גדולים, במיוחד עכשיו עם החוק החדש שיכול להיות שיביאו שני אמריקאים במקום שרס אחד, אבל יפה כמוהו, ספק אם נראה פה. הרבה אופציות נפתחו עכשיו לפיני גרשון להביא על המשבצת של שרס. הסיפור של הבוסמנים והאמריקאים עופר ציין, אבל עוד מילה לגבי שרס, היכולת שלו לעשות שחקנים אחרים יותר טובים, זה הדבר הגדול. אתה יכול להביא שחקן שנפלט מה-NBA, כמו רוברט פק או שמות כאלה, שחקנים שלא מוצאים את מקומם ב-NBA, אפילו במשכורות יותר גבוהות, והם לא ייתנו את מה ששרס נתן למשחק האירופאי. אנחנו רוצים לדעת מי החמישייה של מכבי תל אביב להערב, והיא כוללת את בסטון עם וויצ'יץ', פארקר, טל בורשטיין ושרס. אז זהו, שרס אנחנו מדברים, כנראה משחק פרידה שלו, מי שנשאר קרוב לוודאי הוא, זאת אומרת בוודאות, אלה וויצ'יץ' ופארקר, ובסטון זו שאלה. שמענו גם איזה סימן שאלה קטן בקול של שמעון מזרחי שאמר לנו ביום שישי בחמישיות, גם כאלה שיש להם חוזה, עוד צריך לראות מה יקרה איתם. הוא התכוון למייסי או בסטון שמתחיל לקבל הצעות מכל מיני מקומות. בצד השני, הפועל תל אביב, החמישייה של אפי בירנבוים עם קני וויליאמס, אור איתן, גילברט, אודריך וגיב. אפי חזר לחמישייה שהוא רץ איתה בתקופה האחרונה, שעודד שעשוע עולה מהספסל ונותן עוד אופציה של אחת כדור. היה ניסיון להסק עם קני וויליאמס 3 במשחק מספר 2, אבל קני וויליאמס גם בימים הגדולים שלו בפועל ירושלים עם המילטון לא שחק בעמדה מספר 3. מכבי קראו את זה וגמרו את המשחק בדקה הראשונה. הלחץ שמכבי אפילו היום על, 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 על אודריך ועל גילברט, זה היה מפתח מבחינת הפועל תל אביב, שליטה בקצב המשחק. כן, גם החמישייה הזו, עוד נראה כמה זמן היא תחזיק מעמד. יכול להיות שאפי יגיע למסקנה כמו שקרה במשחקים קודמים, שהוא צריך עוד את שעשוע בשביל להוביל כדור נגד הלחץ של מכבי. שופטים במשחק הזה יערי רייניש, יחד עם אסטרון, עומר אסטרון, יואל אסטרון, לדעתי אפשר למצוא אותו בידיעות אחרונות, ויאל פורילס. אפשר להגיד שבסדרת הגמר הפלייאוף עוד היו שיבוצים יותר הגיוניים, השופטים הבכירים באמת שפטו, נכון היה קל להם להעביר את זה, אבל ראית רק את הבכירים שמגיע אליהם, לא היו מתנות. ההפסד האחרון של מכבי תל אביב בכל המפעלים היה בעשרה בפברואר לברצלונה. מאז מכבי רשמה 30 ניצחונות רצופים, 4 חודשים ללא הפסד בכל המפעלים. אני לא זוכר נתון כזה. היום הם מתחרים נגד הניחוש שלך, אתה יודע, זה היום זה יותר קשה קצת מאשר... גם זה לא יעזור. הבנתי אותך. יוצא לדרך, דרבי מספר 3, סדרת גמר הפלייאוף. הפועל תל אביב לכדור הראשון עם סמו אודריך, טל בורשטיין איתו. אעביר את הכדור שלו עכשיו לגילברט. אור איתן ינסה אולי לחדור, לא יכול שם בתוך הצבע, קשה לו, בסטון מוריד כדור, חוזר ראשון. מכבי להתקפה עכשיו עם שרס. חותך שם את אודריך, נחסם טוב. ואודריך מוביל את ההתקפה האדומה. אור איתן לא מצליח להניח את הכדור שלו פנימה לגיבס, שרס עכשיו עם המתפרצת. עושה את הנקודות הראשונות. עושה מחסת כדור לגיבס. לגיבס קשה מאוד לתפוס עמדה, גם מול וולצ'יץ' וגם מול בסטון. והפועל תל אביב רוצה לשחרר אותו, הוא צריך לנוע על חסימות. גם הפועל תל אביב משיבה בנקודות משלה, זהו גילברט. אנחנו בשוויון 2, דקה אחת בתוך המשחק. שרס עכשיו מבקש את החסימה מבסטון, הוא מקבל אותה. זהו וויצ'יץ' עד הסוף. אם יש משהו שלא משתנה, זה הקלות שבה השחקן המכבי תל אביב מטיילים בצבע. כן, והפועל תל אביב עדיין לא החליטו איך הם פותרים את הפיק אנד רול של שרס. זה היתרון שנתן לוויצ'יץ' את ההחלטה. אני מוסר לבסטון או הולך לסל. והם קוראים מצבים השחקנים של מכבי תל אביב בצורה מדהימה. קני וויליאמס. ריבאונד שם נופל לידיים של בסטון.
פארקר עם ניקולה וויצ'יץ', שאול שרס, גילברט קורא טוב את המסירה הזו, הפועל תל אביב רצה קדימה עכשיו, אודריך ממתין לכדור אבל מאבד אותו, וגילברט איכשהו עם ההתקפה 15 לשעונה. גילברט, ריקה לארבע, מה זה? קני וויליאמס, עם תיקון? כן, וויצ'יץ' יצא כמו שמכבי תמיד עושה, הגבוה יוצא כדי לדחוף את השחקן שמבצעים לו חסימה בפיק אנד רול לכיוון החצי, אבל אתה רואה שהוא יוצא עצל. זה משחק כזה שבו הוא לא יצא חריף כמו שהוא יצא נגד טאו ויטוריה. פארקר, חופשי, לא מאמין עד כמה הוא חופשי והוא מחטיא את זה. פארקר לא טוב בסדרה הזאת, זה ישפיע משהו על החוזה העתידי שלו במכבי. אני אומר שזה מאוד מורגש. אין לו חוזה עתידי, זה היתרון שלו. אגב, התאמן לפני המשחק בזריקות מ-9 מטר ומעלה, אז כנראה זה היה קרוב לו. אגב, אם לא היית אומר לי ששרס לא טוב בסדרה, שפארקר לא טוב בסדרה, לא הייתי יודע. בינינו, פארקר לא היה גדול כל החצי השני של העונה, כולל במשחקים של היורוליג, כן. נכון. גיפס על וויצ'יץ', הכדור הזה קצר, אורי טן עם כדור חוזר, מקפיץ מעליו את פארקר ועושה עליו נקודות. זה שהוא לא היה טוב זה לזכות מכבי תל אביב, כי ראינו אתמול את מיאמי בלי דוויין וייד, איך הם לא מסוגלים לשחק, ליגה אחרת. אבל אני לא חושב שמכבי אם ישחקו בלי פארקר, הם לא יעשו את הסקור. דיבר ארז קודם על שחקן שעושה את אלה שעל ידו יותר טובים, ניקולה וויצ'יץ' בוודאי עונה לזה. אני חושב שהשניים שיהיו חסרים אחד לשני הכי הרבה זה שרס לבויצ'יץ' ובויצ'יץ' לשרס. שיתוף הפעולה בין שניהם בשנתיים האחרונות היה תענוג לאמת. הפועל עכשיו עם קני וויליאמס, הולך פנימה על ניקולה וויצ'יץ' ועושה את הנקודות. הפועל תל אביב ביתרון 8-6 על מכבי, אבל בינתיים ירידה לא טובה של הפועל. שרס עכשיו משלוש, הכדור הזה טוב. ראית מישהו משחק הגנה קוד? ככה סתם? תשמע, בוא נעשה, ליגת קיץ באמצע... טוב, אתה יודע מה זה, כבר תחילת הקיץ, בסדר. האמת שנראה לי שאנחנו נמצאים במשחק האלטרנטיבי בכלל, לא בגמר האמיתי. יש הערב גמר משחק אלטרנטיבי, ארגון השחקנים מנסה לארגן איזשהו משחק מחאה. אגב, שחקני הפועל תל אביב התלבטו אם ללכת או לא. סיפר לי אחד משחקני הפועל תל אביב, הוא אמר, אם אני ידע שגרין ובורשטיין ויותם והחבר'ה של מכבי הולכים, אנחנו גם נגיע. כבר 15 שנה אומרים על כל ניסיון מהפכה בכדורסל הישראלי, אומרים, אם השחקנים של מכבי יהיו, גם אנחנו נהיה. ואם בונים על שביתה שהשחקנים של מכבי יהיו, אז שלא יבנו לבנות, כן. אודריך. אתה יודע מה, המשחק האלטרנטיבי זה אפיק ניסים נגד טפירו, מתי שהוא יזה. נדבר על זה, נדבר על זה. גמר הפלייאוף בצרפת, אפיק ניסים נגד מאיר טפירו, ממש נגמר לפני כמה שעות. נדבר על זה. בוא נהיה עם המשחק כאן. ניסיון כניסה ועבירה. תראה, יהיה רצון של השחקנים של מכבי, בטח בשלבי האומדנים, לעשות גם משהו לקהל למזכרת. זאת עונה למזכרת. שחקנים ירצו לעשות הרבה עליופים, הרבה מהלכים. פארקר ניסה לעשות איזה סל וירטואוזי עכשיו. הפועל יכולה לנצל את זה, כי מכבי במות של לנצח, אבל גם לא לגמרי במות של לבצע כדורסל. שואו טיים. גיפס עכשיו. שואו אותו לאודריך. זו הייתה מסירה שכמעט... נגמרה על הפרצוף של אסטרון, ועכשיו משנה את ההחלטה ומעביר את הכדור למכבי תל אביב. הוא מסתכל על שני השופטים, החברים שלו, שש עיניים, ראו את זה יותר טוב, לא מבין איך אפשר להסתבך על שריקה שכזו. אורשטיין. לוקח זריקה, אף אחד לא מפריע לו, הוא מחטיא את הכדור, הפועל תל אביב והולכת קדימה. מכבי תל אביב עם אחת משלוש מחוץ לקשת הערב. אפי נתן הוראה ברורה לשחקנים שלו לנסות לעשות סלים מוקדם, כי כשההגנה של מכבי מתארגנת היא גורמת לך לבזבז זמן עם החילופים שלה, עם התבונה של השחקנים שמבצעים את החילופים, ואז אתה נכנס לצרות עם השעון. אז הוא אמר לאודריך, לגילברט, בדרך כלל קבוצות שמשחקות נגד מכבי רוצות להוריד את מספר הפוזיישנס, לשחק פחות. הוא אמר, לא משנה לי, תעשו גם אתם סלים מהירים. הכדור הזה של מכבי תל אביב, 10-9 לזכותה של הפועל, 5 דקות, 20 שניות לסיומו של הרבע הראשון. בורשטיין עם העבירה. 12 אודריך. עבירה היא נגד אודריך. עבירה ראשונה. וכמו במשחק באוסישקין ביום, מתי זה היה? יום רביעי או חמישי? היה שם איגרוף, תהנתי, לא? מה נגמר בסוף? אז דרך שם כשנכנס שינה את המשחק, הפעיל לחץ על הכדור, חטף 2-3 כדורים, ואז באמת עברו להשתרשע וחיכו לאליופים. בורשטיין הכניס כדור, שרס ירד אל הספסל, מכבי עם דרק שרף על המגרש, וויצ'יץ' מסבסב שם את גיפס,
אודריך, כל הדרך, וזה טוב, והפועל תל אביב בינתיים מראה שהגיע לשחק הערב. כן, ומכבי לא תופס את השחקנים של הפועל מוקדם במשחק המעבר, אין להפועל שחקן אחד שמקפיץ את הכדור, מי שהוביל את ההתקפה הזאת היה גיבס. אם מכבי הייתה תופסת אותו מוקדם, הוא היה נאלץ להרים את הכדור מהרצפה. הדור הזה לבורשטיין, השופטים מסמנים נקי, ובורשטיין לא מבין איך זה יכול להיות. אני לא מבין איך בורשטיין דחף את אור איתן ולא הייתה שריקה. היה פאול על בורשטיין קודם ואחר כך של בורשטיין. תשמע, אם ראית את הכדורגל אתמול ואת השופט היווני, אתה לא מבין... כל שריקה מובנת לי מהיום. אז לא זה, אתה מבין שלא מבינים כלום בספורט. למכבי יש כל כך הרבה דברים בארסנל שאתה צריך להתכונן אליהם. אז אתה יודע, מזמן הם לא עשו את התרגיל האוט הזה, אז ברפואל תל אביב שכחו מה עושים בתרגיל האוט הזה. כל כך הרבה חומר מקצועי נדחף במכבי בשנתיים האחרונות. גילברט. הפועל שומרת על היתרון שלה. אנחנו ב-14-11 אדום. אנטוני פארקר להתקפה, מעביר אותו לבורשטיין. הוא הולך פעימה טוב לבסטון, אבל לא מצליח לעשות מזה. גילברט ממהר, בסטון עוצר את המתפרצת, זה העבירה. פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה מפתיחת המשחק. זה אומר שמכבי הגיעה, שהיא מתחילה לעשות עבירות כדי לעצור משחק מעבר. זה אומר שהשחקנים התעוררו מעבירת הקיץ הזו. בכלל, הפועל תל אביב שיחקו נגד מכבי תל אביב השנה כמות ענקית של משחקים כולל גביע, ותמיד ביד אליהו, מלבד אותו משחק עם אפי וספי, שיחקו יותר טוב ביד אליהו מאשר באוסישקין. דני וויליאמס. בגלל זה הם עוברים ליד אליהו שנה הבאה. אם הם חיפשו סיבה, אז הנה, הם מצאו אותה. צחוק צחוק, הפועל תל אביב עם 62% מן השדה, לעומת 42% של מכבי בשלב הזה. פארקר. טוב, פסטון. או איתן שם נלחם על הכדור הזה, וויצ'יץ' עודף את זה לשרס. הגנה מצוינת של קני וויליאמס על בסטון. תן לקני, הוא לא יכול לעשות את זה בגילו לאורך משחק שלם, אבל תן לו שחקן כמו בסטון שהוא אתגר בשבילו. פתאום אתה רואה אותו מקשיח את הגוף, לא נותן לו להיכנס פנימה, לא נותן לו את הבלטה שהוא אוהב. כן, ובכלל בסטון, בגלל שהוא, למרות שהוא עם אחוזים גבוהים בתוך הצבע, זה תמיד בגלל התנועה שלו ללא הכדור. הוא לא שחקן גב לסל, וזו הסיבה גם שהוא לא ב-NBA, אין לו מסה מספיק להיות בעמדה מספר 4 שם. הגדול זה יהיה של הפועל תל אביב. גם וויצ'יץ' גם פיני לא ממש מתים על זה. לא מתים, כי הם חשבו שהיה פאול, אבל האמת שהכדור יצא מהרגל של וויצ'יץ', אז שריקת החוץ אי אפשר לערב. אודריך. 3.5 דקות אחרונות של הרבע הראשון, יתרון 5 לאדומים. גילברט מטייל שם, אבל לא משלים מזה שום דבר. בורשטיין, 3 אדומים כבר בהגנה, בורשטיין הולך ונעצר בעבירה. אודריך, שנייה. משעשוע כבר קם. אילוף בהפועל, שעשוע על המגרש במקומו של אודריך. כדור יהיה מן הצד, זהו דרק שער. שעשוע איתו. מעביר אותו לבויצ'יץ', בסטון בצבע מסמן לקבל את הכדור, אבל זה הולך לטל מר רחוק, וזה טוב. פשוט תענוג לראות את וויצ'יץ' מנהל את המשחק מקו הפאול. האופציה הראשונה, כמו שאתה אמרת, הייתה לה מסירה פנימה לבסטון, זה לא הולך, אז בורשטיין חותך לשטח חופשי ווויצ'יץ' נותן לו את הכדור. קני וויליאמס. מכניס אותו עכשיו עם גיבס, 8 לישון ההתקפה. גילברט, אור איתן ממתין מחוץ לקשת, גילברט הולך עם הראש בקיר וזה טוב. גילברט זה גם סוגיה, כי כשהוא בא לארץ הוא לא מצא את עצמו, הוא לאט לאט התאקלם, ואם דיברנו על הסוגיה להחליף שחקן תוך כדי עונה, אתה יודע, אז לפעמים... עזוב, אני לא בוחן את זה במבחן התוצאה, אני מדבר, גם לשחקן לוקח זמן להתאקלם. היית משאיר אותו? מה זה? היית משאיר אותו אם אתה מאמן את הפועל היום? תשמע, יש את האופציה ללכת לארבעה זרים, את אודריך הם חייבים להשאיר למרות שהוא לא זר. והוא בוסמן, הם צריכים אבל לפתור את בעיית הרכז, כי אני חושב שהליגה בשנה הבאה, אם השנה היו קווין שפר וכל מיני בוסמנים עם איזשהו דרכון, שנה הבאה הרכזים יהיו יותר דומיננטיים בליגה לעניות דעתי. לכן התשובה היא, תלוי באיזה הרכב ותלוי מי. הוא שחקן טוב גילברט, הוא סקנד גארד טוב, אנחנו יודעים את זה. הבעיה של הפועל הייתה שאין לה רכז. כן, אבל אם הם יצליחו להביא למשל ישראלי בכיר, כמו נגיד מאיר טפירו, כמו שנשמעים חלומות, אז יכול להיות שזה... אני לא יודע מה מידת ההתאמה של שניהם, אבל אני מדבר ברמת העיקרון, ישראלי בכיר יכול לתפוס את העמדה שם. ליאור לובין לדוגמה. רק שהחוזה של לובין נראה לי בערך כמו חצי מהתקציב של הפועל תל אביב השנה. גם עלה לגמר הפלייאוף. כן. שעשוע.
יש לי רעיון נבזי בשבילך איך להחזיר את ליר לובין לארץ. נו? ארבע עיניים. לא. הציבור מחכה, אדלשטיין. גיפס. שבע שניות לזרוף. מחמאות לפועל תל אביב על הרבע הזה, בהחלט. 23 נקודות עד עכשיו. האחוזים האלה גם מונים ממכבי לרוץ. מכבי במספר נקודות נמוך מבחינתה, כי כל הזמן בסט אופנס. הדור הזה יגיע לגיפס שיגמור את זה, והפועל ב-25-16. פיני מסתכל על הספסל כדי לעשות חילוב, ומראים את גור שלב ויניב גרין. פועל כבר הובילו 9 במשחק מספר 1. אולי זה קצת מוקדם עכשיו, אני יודע. כמו כל העונה, כשמכבי בפיגור מרימים את גור שלב מהספסל, והלסל הזה הייתה המשכיות ארוכה. הנה, מכבי זה פשוט ירידה עצלנית להגנה. אף אחד לא לוקח את שעשוע, אף אחד לא רץ עם גיפס. אז ניקולה וויצ'יץ' יורד. עבירה של איתן הייתה הרבה לפני שבסטון הרים את הידיים, קיבל פה המשכיות גדולה מדי. בסטון היה זריקה, יצא במקומו יניב גרין על המגרש. יניב גרין במקום אייסיו. עופר, אתה זוכר את השנה שאפי הרים את הפועל ירושלים? היה משחק אחד שהם ניצחו בחוץ, ביד אליהו, נכון? בוודאי, טיפין של פאפי תורג'מן, המשחק השלישי בסדרה. זאת אומרת שהעתיד מבטיח היום. הראשון והשני עמדו בסימן הפיצה, כזכור. כן. ואז במשחק השלישי, פאפי תורג'מן עם הציפורניים, קלע את סל הניצחון. גם המשחק איפה היה במנחה או ב... לא, לא, פה. בוא, זאת אומרת, עתיד מבטיח. לא, רגע, השלישי בעונה היא... השלישי בעונה היא היה במנחה, כי ירושלים גברו עם ה... אתה יודע, אוטומטית, אמרתי שלישי. אז בוא ניקח את ה-50% שאנחנו רוצים. שאפי ניצח משחק מספר 3, אנחנו הולכים איתו. בסדר, לא. פועל עכשיו עם גילברט. 45 השניות האחרונות. גילברט תופר את השלשה הזו. 3 נקודות. והפועל בפלוס 7. דרק שער. שלף. זהו שרס. הולך פנימה עד הסוף. אין עליו. כן, אני לא אעשה את הפאול. שעשוע עכשיו מפעיל את גילברט. רבע יוצא מן הכלל קלארנס גילברט. 12 נקודות יש לו ב-71% מהשדה. והוא רוצה גם את זה. וזה יותר מדי. כן, הוא גם זורק נורא מוקדם. זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את גילברט עושה את הטעות הזאת. וזה... כדור אחרון, שרס עכשיו עם השלשה. הוא מסתיים לו הרבע הראשון. טעות של 5 נקודות של קלארנס גילברט. וזה, כשאנחנו אומרים שרכז זה לא רק סט תכונות פיזי, אלא גם מנטליות. מישהו עם מנטליות של רכז לא היה זורק 10 שניות לסוף. ובייחוד שלמכבי תל אביב היו 4 עבירות קבוצתיות, שחדירה הייתה מעמידה אותך על הקו ומסדרת לך גם את ההגנה לפוזיישן האחרון. אבל את שרס זה לא מעניין. יומו של הרבע הראשון כאן באחד נוקיה 28-26 לזכותה של הפועל. גילברט עם 12 בצד האדום, קני וויליאמס עם 6 בצד השני, שרס עם 10, 6 לבויצ'י. מיד הרבע השני כאן. יוצא לדרך הרבע השני, 28-26 לזכותה של הפועל תל אביב. מכבי עכשיו עם שרס אל פארקר, והצהרת הכוונות מתחילה כבר בשניות הראשונות. אנחנו בשוויון 28. במקרה הזה אפילו לא צריך חסימה, אתה יודע, כדי שפארקר ילך בקדור. הוא פשוט קופץ מעל אור איתן. הכדור עכשיו זהו שעשוע. שרס איתו, מקבל את החסימה שם וויליאמס. ריבאונד שם נופל לידיים של אנטוני פארקר. יפה, אנחנו איתך לעדכון. כן, אז הפועל תל אביב מאוד מרוצים מן הסתם מהרבע הראשון. עמי נאוי מסרטט לשחקנים תרגילים, תרגילי שמירות אל השחקנים של מכבי תל אביב, מבקש מהם להיכנס לרבע הבא באותה צורה עם הרבה נחישות והרבה אגרסיביות. תודה. שלף חופשי לגמרי, מדייק לגמרי. מכבי ביתרון, היינו ב-28-21, אני מזכיר לכם. כן, והכל התחיל עם הזריקה ההיא של גילבר. גור שלף משאירים אותו שם חופשי, כי הוא בדרך כלל לא קולע מהטווחים האלה. אבל הבעיה היא שאם הוא לא קולע, אז הוא מתקדם לסל. אתה לא יכול להשאיר שחקן עד כדי כך חופשי. אור איתן חודר אל הסל, הוא מסיים את זה בעוד 2 נקודות. מכבי עכשיו, איזו מהירות כבר מגיע הפועל עוד בקושי מספיקה לרדת, ושלף מצליח להוציא עבירה. שמת לב לחוכמה, איך הוא יסתובב, הוא ידע ששתי אנשים יהיו אליו, הוא יעשה את הטיית הכלייה, הוא ירים אותם, הוא ימשוך את העבירה, ואם עופר אמרת, מה אנחנו רואים פה?
הופה, שתי מכבי פותחים את זה אחרי טיימאוטים, יש להם איזה סט של תנועות שהם יוצאים מטיימאוט או מרבע, אתה צריך להיות מוכן לזה. אפשר היה לראות עכשיו בקצה של הריפלי שלנו את החסימה שעשה יניב גרין, מחזיק שם את השחקן שלו ובעצם משחרר את פארקר בבקדור ללכת לסף. כן, ולגבי גול שלף שאמרת שתמיד מכבי בצרות הם יודעים ללכת אליו, אז אם יש משהו מאוד זה אולי לכדורסל הישראלי, כי גור רוצה מאוד הישג בנבחרת, נפגש עם דיוויד גת השבוע, כפי שכולנו יודעים, והניסי... מה תעשה איתו? אוקיי, מביאים לך אותו, לך ולדיוויד, לקיץ, על מה אתה עובד איתו? בכל אופן אחרי עונת חלודה, אתה צריך להכניס אותו. כן, אבל תראה, הוא יתאמן פה, והוא גומר את העונה יותר טוב, ואנחנו צריכים לקוות שהגב שלו במצב טוב, כי היו המון המון ספקות אם הוא יעמוד בעומס של מכבי, זה שהוא שחק פחות זה רק עזב. את שיטת המשחק של המאמנים הוא מכיר, יהיה לו מאוד מאוד קל, החבר'ה מכירים אותו, זה עוד מוליך כדור בעמדה מספר 4. כדור נהדר של שרס שם, אבל שלף איתי ושרס כועס עליו, הוא ממש נעלב אישית. 32-30 זו התוצאה. לזכותה של מכבי, 8.25 דקות עד להפסקה, כדור אדום, זהו שעשוע עכשיו. מוביל את ההתקפה, מעביר אותו עכשיו לגילברט. הנה וויליאמס, שלף עוצר אותו בעבירה, עבירה טובה של גור שם שמנה כמעט נקודות. גור חכם, גור מנוסה, גור מכיר את המהלכים האלה, גור לא ייתן סלקל, גור יודע גם לעשות פאולים קשים. גיפס היה מולו את דרק שרפ, במקום לקחת אותו עד הסוף, החליט להוציא את הכדור הזה החוצה. והנה עכשיו הוא היה מולו שוב דרק שרפ, אז הוא עדיף לקחת אותו בחוץ. כן, אבל כשאתה שמאלי, זו זריקה נורא קשה, הוא בתנועה רחוק מהסל, זורק עם היד הקרובה לסל, באמת לא נכנס. אז מכבי ב-34-30. ריצה של 13-2. עכשיו גילברט, ריבאונד שם, גיפס עודף את זה. זה הבעיה של הפועל בין השאר, היא לא מחליפה שחקנים כי אין לה החלפות כמו של מכבי. גילברט, גיפס, קני וויליאמס על המגרש, אורי טן גם על המגרש רבע שלם, בעצם הפועל עשתה חילוף אחד שעשוע במקום מודריך, ועכשיו אחרי 12-13 דקות זה מתחיל לבוא לידי ביטוי. דרק שער. עכשיו ראינו את שרס, איך הוא מנצל את החסימה למעלה לקרוא מה שהשוע עושה ולגרום לו לבעיות, ואיך שהוא קיבל את הכדור, הוא כבר ידע שהוא הולך לסל ומושך את העבירה משעשוע. אוריתן עכשיו יורד על הספסל, סימין על המגרש. שרס מכניס את הכדור, גרין לא מוכן לזה, אבל יש לו שם את בורשטיין. סימין איתו, זה הולך לשלף. בורשטיין רוצה את הכדור, עכשיו זה אצלו, בורח מהשחקן, ריבאונד שם של גילברט. נהל את ההתקפה עכשיו, יש לו זמן, דרק שער פיתו, גילברט לוקח שלשה, ריבאונד שם של בורשטיין. מכבי עכשיו עם שרס, שעשור מוציא את הכדור החוצה, זה צהוב. מכבי על המגרש עם שרס, שרפ, בורשטיין, גרין וגור שלף. התנועה הזו שאופר סרטט זה תנועה שמכבי עושה נגד אזורית ונגד אישית. המיומנות של השחקנים לקחת מה שההגנה נותנת להם הייתה מאוד גדולה. התקפה אחר כך, פארקר הלך לאותו דבר, הוא ראה שאין לו את האופציה לעשות את האליו, הוא סימן לדרק שרפ, אל תמסור לי את הכדור. הם רצים את זה כל כך הרבה, אתה יודע, תוך כדי שינה תעיר אותם הם עושים את זה. והם פשוט חבורת שחקנים כל כך אינטליגנטית, ואתה רואה שחקנים שלא מכריחים שום דבר. אמר כבר מישהו השנה, הקבוצה המושלמת, אמר את זה איבנוביץ' המאמן של טאו ויטוריה, מכבי פשוט קבוצה מושלמת השנה. 34-30, קהל של מכבי תל אביב, כבר מתחיל בחגיגות, למרות שאין לו כל כך עוד מה למהר, הפועל עוד במשחק, ויש לנו משחק כדורסל לא רע בכלל בינתיים. קני וויליאמס, מה זה היה צריך להיות? ספק אסיסט, ניסיון להשיג ספק זריקה. בורשטיין, שלף. ניב גרין צריך לחסום בצד שני לדרק שרפ, יופי גור. כן, אודריך עם שתי עבירות, זה הסיבה שגור הולך לסל, הוא יודע שאודריך לא יעשה פאול. לא רק בשורה טובה לנבחרת שהוא מצטרף גור שלף, בשורה טובה גם לכדורסל שלנו ולליגה שנראה את גור בשנה הבאה, משחק קצת יותר כדורסל, יש לו עוד מה לתת. נראה איפה, זה יהיה מאוד מעניין, כי אחרי כל כך הרבה שנים במכבי תל אביב, צריך אופי מיוחד בשביל לבחור ללכת למקום תחרותי.
ואם אני אתן לך דוגמה של כמה שחקנים, מוטי דניאל עשה את זה כשהוא הלך להפועל ירושלים. מיקי ברקוביץ' עשה את זה. לא, אבל היו שחקנים, מיקי כן, אבל היו שחקנים, נגיד, נדב אנפלד בחר לפרוש בכלל. דור ג'אמצ'י הלך לראשון לציון, שנתנה לא במה, אבל ספק אם הייתה תחרות גדולה בכדורסל הישראלי. זאת אומרת, במובן הזה זה לא קל, זה בחירה שמעידה על השחקן, אנחנו נראה מה גורי יעשה. סוף אחרי המשחק הזה עוד מכבי ירצו להשאיר אותו בחיי. ובאחד אחרי הרעיונות שהוא נתן במהלך העונה, זה נתן למכבי חשק גדול להשאיר אותו. ומכבי עכשיו על המגרש עם הרכב של טל גור ויניב, שלושה ודרק שרף, הבא הישראלי. זה בגלל שבחמישיות שאלנו את שימון מזרחי למה אין מספיק ישראלים. בגלל שהוא שאל אותנו מי עולה בחמישים. אנחנו משפיעים סוף סוף על הכדור. כבר הרבה שנים השפענו במשהו על הכדור סל הישראלי. סימין עכשיו מעביר את זה לקני וויליאמס, גרין איתו, קני מתרומם וזה טוב. קני וויליאמס. אתה יודע, מי שהגיע לכדורסל הישראלי רק ב3-4 השנים האחרונות, לא זוכר איזה שחקן גדול קני וויליאמס היה כשהוא הגיע לפה. קודם כל שחקן שביעי ברוטציה באינדיאנה, ב-NBA, ושחקן NBA לגיטימי מבחינת התכונות שלו, וכשהוא הגיע לפה להפועל ירושלים, פשוט מהצירוף של קלה ושומר מהטובים שראינו. וצריך לזכור שבשנים האחרונות לפחות, כשאנחנו רואים אולי בכמות הזרים עולה, אבל כבר לא מגיעים לכאן שחקנים בלבלים האלה, הזרים שאנחנו מקבלים עם כל הכבוד, ולפעמים יש איזה גניבה פה ושם, הם די סוג ב'. כן, עם כל הכבוד, קני וויליאמס בגילו לא היה צריך להיות זר דומיננטי בליגה שלנו, זה מעיד על הליגה. זה מה יש בזרים של 40 אלף דולר, זה מה שמקבלים. לא, אני חושב שעם הסכומים אתה קצת נסחף. יש גם זרים ב-150 אלף דולר שלא נותנים את התפוקה הזו. וגור בכלל רץ על משחק המעבר, הוא מרגיש בקלות. נראה, הוא כבר שם יד על הבוטן, נראה לי, אתה יודע, דקות משחק האלה. זה קשה. פסק זמן של הפועל תל אביב, 4:54 להפסקה, 42-32 יתרון 10 למכבי תל אביב. מי זוכר שהפועל כבר הובילה ב-7, רק לא מזמן כאן. ששו עשה את העבירה השנייה שלו, ועל הקו גור שלף. מכבי על המגרש עדיין עם 4 ישראלים. הפועל הולכת קדימה עם אודריך. מעביר אותו לקני וויליאמס, זהו גילברט חופשי לשלשה. ריבאונד של ניש שיינפלד שם, אבל שלף לוקח לו את הכדור. רק יראה מה זה כדורסל, משחק של מומנטום. במשחק הראשון הפועל תל אביב התקיפה את האזורית מצ'אפ של מכבי מדהים. במשחק השני לא הסתדרה נגד האישית. עכשיו, כשמכבי עברו לאזורית, פתאום הפועל תל אביב לא יודעים מה לעשות. קייפל וגרין שם בדחיפות הדדיות, השופטים לא שורקים לזה. וזה גם הזריקה ההיא שדיברנו עליה כבר, הורידה לגילברט לגמרי את הביטחון. עכשיו הוא היה חופשי לגמרי לשלוש. זו זריקה שבשביל קלה כמוהו זה לחם וחמאה ולא פגע. אודריך. טוב גילברט עם שיינפלד. מנסה לקחת את גרין. לוקח אותו וגרין עושה עליו עבירה. אין תנועה במשחק של הפועל. לשיינפלד אין לו אופציית מסירה. הוא נע בשמאל והוא לא יכול לסיים בשמאל. האמת שגרין עשה איתו חסד בפאול הזה. שיינפלד ילך לזרוק עונשין. אנחנו רואים את קורי קאר. בהפסקה אנחנו נהיה עם טקס מצטייני העונה שעברה. עוד כדור אחד לישראל שיינפלד. 43-33 יתרון 10 למכבי, שיינפלד לא מוריד את זה ל-9. ומכבי הולכת קדימה עם שרס עכשיו. עוברת אודריך, משאיר אותו לשלף. ברק שרף גרין רוצה את זה עכשיו, והוא ייקח את שיינפלד, לא לוקח אותו, שרס מברחוק, והכדור הזה טוב. וזו אחת ההתאמות הגדולות שפיני גרשון עשה לשעון ה-24 שניות, שמשחקים ללא תרגילים, משחקים לפי הכדור. היה משחק גב לסל של יניב גרין, בצד הנגדי הייתה חסימה מדורגת, לא חסימה מדורגת, חיתוך של שחקן אחד וחסימה. יניב גרין מוצא את שרס אוטומטית שם, לשלשה שרס קולע את הקליעות האלה באחוזים גבוהים. יניב גרין עושה עבירה עכשיו. השנייה שלו. מעבר למה שארז אמר, זה גם זה שהשחקנים של מכבי סומכים אחד על השני. אנחנו ראינו את יניב גרין בכל כך הרבה מצבים שהוא מקבל את הכדור פה, או ראינו את שיינפלד בהתקפה של הפועל. לוחץ, נכנס פנימה בכוח,
כי הוא לא סומך על השחקנים האחרים שהם ינו, הוא לא סומך שהם ידעו מה לעשות. גרין חיפש אפשרות מסירה כי הוא ידע שהיא תבוא. שיינפלד עכשיו שוב לוקח את גרין, הפעם גרין לוקח לו את זה נקי ושר הסגמור הזה בשתי נקודות. שלנס 48-33 הדור הזה של מכבי, שיינפלד ושרפ מתחממים ובורשטיין עוצר את שיינפלד עכשיו מלהגיב מול דרק שרפ. ישראל שיינפלד חם מאוד עכשיו, תראו את בורשטיין. אבל בורשטיין הגיע ברגע הנכון, הוא הבין בדיוק שאם הוא לא מגיע לשם מגיע שם איזה, מגיע איזה דחיפה או איזה אגרוף. עשה את זה יפה טל, קודם כל אתה צריך גם מנהיגות וגם... אגב מאחורה, בלי לראות את הפרצוף הוא ישר הבין, הוא כנראה ראה מה דרק שרפ אמר לו, אז הוא הבין שזה לא יעבור בשתיקה. עשה יפה, הוציא גם את שיינפלד וגם את שרפ מהסיכון הזה. בוא נרשום לו אסיסט על זה. קודם כל שרפ קם פה על ה... וסתם האמת, שיינפלד עושה עבירה, אבל כי הוא בתנועה, אבל שום דבר לא מצדיק את הדבר הזה של שרפ. אבל תראה את בורשטיין, עוד לפני שהמהלך מתחיל, בא וחסם את זה. שני דברים, גם במשחק מספר 2 הייתה קטנה בין שרפ לישראל שיינפלד שמה באותיות, זה דבר אחד. שיינפלד זה גדולה, זה לא קטנה. כן, ודבר שני, שניהם היו חברים לנבחרת ישראל ביחד, זה משהו יותר מזה. שעשוע, מבנודלי. היו לי פעם חברים. את השיר הזה. שיינפלד שם לא רגוע, עוד עומד על הספסל. העניין הזה ללא ספק קצת מדליק כאן את הקהל. שיפי מנסה להבין למה דרק שרפ לא קיבל כלום על העניין הזה. יניב גרין על הקו. ארבעים ותשע, 43. כדור שני. קהל של מכבי תל אביב עכשיו בענייני אפי בירנבוים. אנחנו 50-33. מה שהם צועקים לו, היסם כבר עלה ליציעים בו, פישקין והוציא אנשים. בדיוק. זה מהכללות הלגיטימיות או שזה מהלא לגיטימיות? פישקין זה לא היה לגיטימי, אני מודיע לך. אני יכול להגיד לך כבעל ניסיון. בורשטיין עכשיו מריץ את שרה, שוב בורשטיין! וההתחממות הזו עשתה כנראה רק טוב למכבי תל אביב, ועכשיו היא גם עצבנית, וכשהיא עצבנית היא דורסת. אנחנו כמעט ב-20 הפרש. עשינו 8-21, הפועל קלה 5 נקודות. עכשיו פאולסל. איך שרס אוהב למסור, זה מדהים. איזה יופי. אור איתן חוזר למגרש עכשיו במקומו של אילור סימין ומכבי אנטוני פארקר. הגדולה של שרס גם למסור לפני שבאים אליך כדי לא לתת את האופציה לעשות את העבירה עליך. פארקר במקומו של טל בורשטיין. מחליף את בורשטיין. תישאר לשארה, עסקה לשאר. תהיה לבורשטיין. לבורשטיין, הוא נשאר, כן. פה אין מה לדאוג. אם מכבי נוסעים לחול, אם מכבי מנצחים הערב, אז הוא נוסע מחר לחול, אולי הם יתכוונו לזה. אוקיי. יפה, אנחנו עוברים אלייך. כן, אחר כך נדווח פה על האוהדים של מכבי תל אביב שהם שרו כל מיני שירים פה לאפי בירנבוים, המאמן של הפועל תל אביב, ובין השירים גם הקללה הידועה שבשבוע שעבר ביום חמישי ילד בן 12, ילד בן 12 נלקח על ידי המשטרה והוצא והוצא מאוסישקין. אפי בירנבוים מרים מן הספסל עכשיו את ישראל שיינפלד, הוא מבקש פסק זמן. שרס הפך להיות מהיר בארץ, אמרו שהוא לא אטלט, לא מתאים ל-NBA, פתאום אנחנו רואים אותו רץ מצד לצד, אבל לא, הוא שחקן פשוט... יהיה מאוד מאוד מעניין לראות מה קורה איתו ב-NBA. לא, בוודאי בצד ההגנתי, אבל גם בצד ההתקפי, זאת אומרת, למרות שהוא טוען, אני דיברתי איתו על זה פעם, הוא אומר, שם יהיה לי יותר מקום, שם בפיק אנד רול,
חייבים לשים עין יותר גדולה על השחקן הגבוה, יהיה לי יותר מקום לשחרר את הכדור. לא רק זה אופר, הוא דיבר גם הוא וגם הסוכן שלו על עניין המעמד שלו, שהוא לא מתכוון לבוא לשם כנאמר סוג של פרשמן, אלא להגיע כן כסוג של כוכב. אני לא יודע, זו שאלה מאוד של איזה מקום, איזה מאמן. שחקן אירופי עדיין, עם כל האהבה לשחקנים האירופאים, עדיין צריך להרוויח את המקום שלו, עדיין צריך להראות שהוא שווה את זה. זה שאלה אם יהיה שחקן מוביל כפוינט גארד בקבוצה שהוא משחק בה. תמיד אפשר יהיה להגיד שהוא בעיה בהגנה, וזה אכן נכון. זה אם שרס יבוא לשם בראש של או אני כוכב או אני לא פה, הוא מגביר את הסיכויים שלו לא להיות פה. אני ישבתי בשבוע שעבר עם הסוכן שלו, אבל הוא קצת התבלבל, הוא שכח שאני עובד בערוץ הספורט, הוא חשב שאני מייצג קבוצה שמתחרה על שרס, אז הוא אמר לי כבר שיש לו הצעה לחמישייה ב-NBA וצטרה וצטרה וצטרה, אבל בואו נחכה הזמן. מה, אתה סוס טרויאני? יש לי סוס טרויאני אחר. גם בזה אתה לא רוצה לשתף אותנו מיסוס הטרויאני שלך? שלוש נקודות. מה, יהיה מה שיהיה שהג'נרל מנג'ר יבטיח לו, בסוף יהיה מאמן ויהיה קמפ בהתחלת העונה שבו הוא צריך להוכיח את עצמו. זה לא פשוט רק מזה שג'נרל מנג'ר אומר לך, שמע, אצלי יהיה לך מאמן. השלב שבו מפתים שחקן לבוא, זה לא בדיוק השלב שבו הקבוצה מתחילה לרוץ. הפועל תל אביב עכשיו עם גילברט להתקפה. ברק שם מנסה לסגור אותו, גילברט מוצא את שעשוע מרחוק, הכדור הזה בחוץ. כדור חוזר פאקר, מתפרצת של מכבי, שר עשים שלף, עדיף את אופציה השנייה, אבל יש את גרין שנעצר בעבר. כמה אופציות יש בכל התקפה למכבי? לא, אתה רואה מה זה שרס, אפילו שהוא מפספס את המסירה, זה מגיע לשחקן של מכבי. ויניב נראה קצת יותר חד, יותר, אתה יודע... יודע מה הוא רוצה מעצמו היום. כן, רץ, נהנה יותר, שיניב נהנה, אז הוא מקבל את הביטחון. קודם הוא הלך לסל נחוש, עכשיו הוא רץ את המעבר יותר טוב. יש עוד דבר, ארז, וזה ב-NBA יהיה לשרס פחות זמן, הוא אמנם משחרר את הכדור מאוד מהר מהיד במונחים אירופאים, אבל אני לא בטוח שהוא מבין את מושגי המהירות של ה-NBA, ומה שהוא ראה מהנבחרת האולימפית האמריקאית באתונה זה לא דומה, וזאת תהיה שאלה איך הוא קלה גדול, הוא קלה גדול גם במונחים אמריקאים, אבל לראות אותו כשיש לך שבריר של שנייה להוציא את הכדור מהיד, יהיה מאוד מעניין. שעשוע עכשיו, אנחנו דקה וחצי עד להפסקה. אני חושב שעם יכולת המסירה שלו, זאת אומרת, יכולת המסירה שלו תחפה על הסיפור הזה על ההתנגדויות לכלייה, כמו שאמרת. כן, כן, תשמע, הוא שחקן נהדר, ומי שיקח אותו יודע מה הוא עושה. אבל בניגוד להגיד למנו ג'ינובילי, שהגיע ל-NBA ובסופו של דבר אחרי עונה, היה בעל סט התכונות הפיזיות כבר, היום אתה מסתכל עליו, ורק הצבע, אם תרצה, מבדיל בינו לבין הגארד ששומר עליו. ושאר עשה את זה, והוא גם שחקן מבוגר. לכן הוא יצטרך להראות דברים אחרים. והדברים האחרים, הם לוקחים התאמה. לא אומר שאין לו אותם, אבל הם דורשים התאמה. אנחנו נראה דקה האחרונה של המחצית הזו. דקה ושלוש שניות 56, 39 מכבי בפער הגדול שלה. על הקו עכשיו שוב יניב גרין. טוב. רינה ערב עם חמש נקודות בשלב הזה, כולן מגיעות מן הקו. זה בלי הפתעה. כן. זה רגע טיפ-טיפה את הכדור אחרת. אולי כמו שלימד אותנו ניר מטלון, מליניה קבד איתו על הזריקה. לא, גם כופף טוב את הברכיים, אתה יודע, מגיע טוב לזריקה. טוב לראות. הדור הזה הולך לאיבוד. אתה זכור שבנבחרת יניבו מיצרני זריקות העונשין המובילים. הוא מגיע הרבה פעמים לקו, והרבה מאוד יהיה תלוי ביכולת שלו למצל את זה. הוא מאוד מאוד אקטיבי, הוא פעיל בכל כך הרבה תחומים ש... הוא מושך המון עבירות. פארקר לשלוש. פארקר! 11 נקודות לאנטוני פארקר, הידעתם, 11 נקודות, הרגשתם? שיינפל. שיינפל. 20 הפרש למכבי, 61-41 ההתקפה, 20, לא, יש עוד זמן לעוד כדור אחד קצר של הפועל. פארקר מוריד שעון, הבדל של 3 שניות כמעט בין שני השעונים. מי אתה עוזב עכשיו? את דרך שפו, את שרס, עכשיו אתה לא יכול לעזוב. חייבת לבוא עזרה מהגבוהים.
פארקר הולך אל הסל. הפועל מצאו את הפתרון, הם עזרו את פארקר. כן, עזרו את פארקר. אור איתן לא כופף את הברכיים, לא שמר בכלל, נתן לפארקר ללכת לתוך הסל. מסתיימת לה המחצית הראשונה, מכבי תל אביב 63, הפועל תל אביב רק 41. 63. עוד מחצית אחת. תראו את הרבע הזה, 37-13, אחרי רבע ראשון די צמוד. אני מקווה שדלתות בחדר הלבשה של הפועל לא יישברו. הקלעים הבולטים במחצית הזו. במכבי תל אביב זהו שרס עם 17 הנקודות שלו. הפועל תל אביב גילברט עם 12, אני מזכיר לכם שהיו לו 10 ברבע הראשון, או 12 היו לו ברבע הראשון. כמו ששיחק היו לו 14 ברבע הראשון. יוצא לדרך, גיפס עכשיו, משאיר אותו לאודריך. אור איתן לא מצליח להניס את הכדור שלו פנימה, בסטון לוקח את זה וטל בורשטיין להתקפה. פארקר, שרס. לא הולך ליבוד ויש של הפועל תל אביב. מה אכפת לשרס? זהו, הוא שחקן עונה, עכשיו הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. לא, הוא נחת לא טוב על הקרסול, זה אכפת לו. זה אכפת ללארי ברד נראה לי. אודריך להתקפה. יחד איתו פארקר, מעביר אותו לגילברט. רואה את השעון, זה הולך לאור איתן. מהלך יפה של אור איתן, נטעה את בסטון, אבל הוא היה כל כך מופתע מזה שהוא חופשי, שהזריקה לא נכנסה. נתן תמיד היה טוב במשחק הפתוח, במשחק המעבר, שהוא היה ילד בגלל הגובה שלו, הוא היה כזה מג'יק ג'ונסון, אני לא רוצה להגיד לעניים, אבל טל איבד את זה קצת במכבי תל אביב, הוא נותן יותר לשרס ולפארקר את הכדור, הוא צריך לנצל את היכולות שלו במגרש הפתוח, אנחנו נצטרך לראות את זה בנבחרת אצלו. זהו, בנבחרת, בהנחה שבאמת אתם מתכננים לשחק עם שלושה מובילי כדור, זאת אומרת, אם טל מקבל את הכדור מבחינתך, הוא צריך לדחוף את זה ולדחוף את זה חזק. בוודאי, בוודאי, אנחנו נגיע עם היכולות שיש לשחקנים שלנו, אנחנו נגיע למצב וקליעה יותר טובים בתחילת שעון מאשר עם עסק התקפות מתוכננות כי קצת יש לנו המון המון חסרונות בנקודות אחרות. גילברט רואים שם לא מצליח לגמור מזה. רויצ'יץ' משאיר אותו לבורשטיין, אף אחד לא שומר. טוב, האמת שהדקה וחצי ככה מלמדת שהפועל לא ממש לא ממש בעניין, למרות שלפחות ברבע הראשון נחמנו לקבוצה הזו. עכשיו גיפס משאיר אותו לגילברט. עזוב כרטיסי הטיסה של מכבי, אתה חושב שגם להפועל הכרטיסי הטיסה כבר ממוענים למחר? האמת שלפי אורך המחצית יכול להיות שזה למחרתיים, לך דע. כדור זה הולך ליבוד ויהיה של מכבי. חילוף בהפועל, סימין על המגרש במקומו של אור איתן. איגור סימין זה ילד שמשחק בנבחרת העתודה שיצא עכשיו בארגנטינה. ילד מוכשר מאוד, נייטיב אוף מולדוויה, אתה יודע את זה? אהבנו לראות את ההגנה שלו בלא מעט משחקים, ככה הוא תופקד על כוכב הקבוצה הירידה ועשה עבודה יפה. כל, אהבתי לראות שאפי בירימו נותן לו לשחק. באימונים בשנה שעברה בהפועל תל אביב הוא לא עושה חש... אליו, אוי, הצילו. זה היה יותר מדי קל שהוא לא ידע למי למסור אפילו, אבל... הוא גם, יש לו יד לא רעה משלוש, אני גם עבורך הקלה השנה שעברה איזה שלושה או שתיים לא קטנות. כן, אבל איגור מאוד מאוד, החבר'ה מאוד אוהבים אותו, כי הוא מתאמן קשה ועובד קשה, והוא לא חושש מפייט מאף אחד, יהיה הכוכב הגדול ביותר, וזה סוד ההצלחה שלו. הדור הזה יש של הפועל, סימין יכניס אותו. הולך לאודריך. גילברט, הדור הזה בחוץ, ריבאונד מי, בסטון, משאיר אותו לבויצ'יץ'. ובורשטיין, איזה יופי! איזה יופי, טל בורשטיין. נכון שזה מגרש פתוח וזה קל וזה כמו תרגיל אימון כי הפועל תל אביב לא יורדים, אבל רק אז אתה מבין איזה יכולות
יש לטל בורשטיין, היכולות האתלטיות שלו עקב הממדים, מזמן לנו גארד כזה, 2 מטר שיכול לעשות כמעט הכל וגם מבין את המשחק. מודריכים ההחטאה, בורשטיין לוקח כדור חוזר, הפועל קלה סל מתחילת המחצית הזאת? לא ברור, היא נראית כאילו היא זורקת כדי להיפטר מהכדור. אני מזהה, כי קופל אמר שאם זה יהיה לא ספורטיבי הוא מעניש, בשש ספרות. מלא היה קצת חצוב, היינו צוחקים. עוד מעט שיינפלד ייכנס וגם שעשוע. הדור הזה פנימה לקני וויליאמס, נופת עליו פארקר. הנקודה היא, מילא אם זה היה מחאה, אתה יודע, היה משהו ודיברנו על זה הרבה, מן הפרסה המשחררת במה שהפועל תל אביב עשתה לפני הסדרה הזו. עכשיו זה פשוט משהו, שתי הקבוצות האלה שוות בשלב הזה של העונה, וזה עוד יותר עצוב. פארקר עשה שם עבירה שרק מלמדת כמה הבחור הזה, גם במשחק כל כך גמור, לא ייתן את הסלקה לקבוצה היריבה. וגם כמה הוא ספורטאי, כי הוא נתן מכה חזקה לקני וישר ניגש ונתן לו צ'פחה קטנה. הנה הנקודות הראשונות של הפועל במחצית הזו, אחרי 10 שהיו למכבי. אנחנו ב-73-41. בורשטיין ושיינפלד שם ממשיכים בדיונים שלהם. כדור ראשון שיינפלד, עושה את זה טוב. אני חושב שהמשימה הכי גדולה של הפועל תל אביב עכשיו זה לשלוח את שחור שיגנוב את המספריים, האפסנאי של מכבי תל אביב, שלא יגזור פה את הרשתות. לא כל כך הרבה זוגות, ואם לא, אתה יודע, עם השיניים יחתכו את זה. לא, אתה יודע, שחור הרי היו עונות שהוא אמר, מה שלא יהיה, מכבי לא יקרו אליפות, והוא סישקין, אני אסגור את האור. עכשיו שפה זה המגרש הביתי של הפועל, אז הוא יסגור את האור פה? כאילו מה? צריך לדבר עם פרצלינה לפני. וויצ'יצ'י עם עוד 2, אנחנו ב-75-43. אגב, אם אנחנו מדברים על סדרת גמר פלייאוף, הזכרנו קודם לכם בתחילת השידור, בצרפת, מאיר טפירו פוגש את אפיק ניסים בגמר פלייאוף. אני אזכיר לכם שננזי קבוצה שעלתה ממקום 9 בליגה הצרפתית לגמר הפלייאוף. ואחת משתי הקבוצות הללו בשנה הבאה, כנראה ביורוליג. מה? עונג גדול, עונג גדול. שיטת הפלייאוף בצרפת, אפרופו זה, בעוד בורשטיין עושה פה תחרות דנקים עם עצמו, שיטה של בית וחוץ על הפרשים כמו בגביעי אירופה הישנים. קואץ', מה דעתך על זה? אגב, משחק גמר אחד בברסי. אתה זוכר שהתחילה הפלייאופי בארץ, אז שהיה הפועל חיפה נגד הפולה נגד גבעת חיים, זה היה בשני משחקים על הפרשים. אתה יודע, מחפשים גם כל מיני גימיקים להחזיר את העניין, את הכיף, את הפן, את ההתרגשות. יכול להיות שיש מה ללכת על זה, תשמע. האם קבוצה ממקום 9 מגיעה לגמר פלייאוף? אז כנראה שאולי השיטה הזו כן מעניינת. כן, אבל בואו נדבר קצת אחרת. הליגה הצרפתית לא הכי טובה בעולם. המון שחקנים צרפתיים משחקים, גם NBA, גם בספרד, קצת ברחו החוצה. החבר'ה הישראלים מצאו את המקום שלהם בגלל זה, זה ליגה אתלטית, ליגה מאוד מאוד כיפית. זה יהיה כיף לראות את המשחק הזה, אני חושב. כן, אבל תראה, יש גם חוסר צדק מסוים בשיטה הזו. זאת אומרת, לכאורה זה מעקר לגמרי את העונה הסדירה עם קבוצה מהמקום התשיעי בכזאת קלות. יכולה בסופו של דבר להגיע לגמר, והפלייאוף אמור גם לתת איזשהו צדק ומשמעות. אני אישית אוהב את השיטה הטורקית שנותנת בפלייאוף יתרון, אם קבוצה ניצחה את שני המשחקים בית וחוץ בעונה הסדירה, יהיה לה יתרון 1-0 בסדרה, כמו שיש עכשיו ל-0 פילזן בסדרת הגמר. אבל בליגה כמו שלנו, אם היית צריך לאמץ אותה, זה היה עושה עוד יותר, זאת אומרת לחזק עוד יותר את החזק. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על שיטה שכן תביא תחרותיות, אני לא בטוח שאולי היא... אתה יודע מה, כמו שהשיטה הזאת זה, זה היה חוסך לנו משחק אחד בסדרה הזו. הבנתי. אבל אפרופו זה, הפתעה גדולה אתמול באיטליה, מילאנו, ארמני ג'ינס מילאנו, מדיחה את בנטון טרוויזו האלופה, בטרוויזו במשחק החמישי בסדרה. ואם אנחנו מסתכלים על שתי הליגות הבחירות, פלייאופים נפלאים, 11,500 צופים ראו את ריאל מדריד מנצחת את אסטודיאנטס במשחק הראשון בסדרה שם. טוב, ויטוריה עלתה ל-2-0 נגד מלאגה בסדרה שלה, אחרי שמלאגה הפכה 0-2 ל-3-2 פעם ראשונה בתולדות הפלייאוף בספרד, וגם באיטליה הפלייאוף נהדר. תשמע, על הארמני ג'ינס הזה שאמרת, לדעתי יש לך איזה משלוח בדרך כבר. לא, זה השם של הקבוצה, מה אתה רוצה? נגד פנטון, כאילו מה? הכל שם זה בגדים. 80-48 אם שאלתם.
3.45 לסיומו של הרבע השלישי. פארקר, בורשטיין, מכניס אותו עכשיו לוויצ'יץ'. איזה שחקן זה ניקולה וויצ'יץ', אתה יודע, על יד כל השואומנשיפ של בסטון ושארס ופארקר, לא ראית אותו עושה שום דבר חוץ מעבודה שחורה גדולה. מתי ראינו כמה הוא חסר? שלושה משחקים הוא לא היה עונה, מכבי הפסידה שניים, ואני מדבר כמובן ביורוליג. פשוט אדיר. יותם אלברין על המגרש במכבי תל אביב, עוד שחקן שהקיץ הזה מאוד משמעותי ומעניין. כל הפרשנים, גם אתם אמרתם את זה לאורך כל העונה, שאם יותם רוצה להתקדם הוא לא צריך להישאר במכבי תל אביב. ביום שישי למדנו משיעור מזרחי שמכבי רוצה את יותם בשנה בקבוצה. תראה, קח בחשבון שוב, אתה קושר את זה לעניין שרס. אם את שרס יחליפו שני אמריקאים, אתה יודע מה, וגם יחליף אחד, עדיין דרק שרפה יש לו בקבוצה, הוא תמיד יהיה עדיין שלישי. זה נכון, ואנטוני פארקר יש בקבוצה, הוא בעצם הרכז הראשון. זה לא משנה מי יבוא. טל בורשטיין, בוודאי. אני אמרתי את זה כבר לפני שלוש שנות, ואז חשבו שזה משהו, הבנתי אותו בנבחרת הנוער, הייתי במכבי רמת גן, הייתי במצוקת שחקנים, מאוד מאוד רציתי אותו, אני חושב שאת ההתפתחות שלו, הוא פשוט... נעצר. הוא מובל, הוא לא בן אדם שיוזם, זאת אומרת, אתה רואה עוד את קאטה שם, לא יעזור כלום, אני לא רוצה את מחליף של ישראל אלימלך, אני רוצה ללכת. ויותר מסתפק בהכל וטוב לו, וזה פוגע לו גם במנהיגות ובעמדה שלו בכדורסל הישראלי. אגב, עובדה ששרון ססון נחתך מאורל גרייט, זה שחקן שיכול לעניין את מכבי תל אביב? לא נראה לי שבפן, זאת אומרת, בפן של אולי לחזק את הצד הישראלי, גור שלף עולה, אולי יותם ילך, אבל מבחינה מקצועית, אני קשה לדעת, לא ראינו את שרון, לא ראינו איזה התקדמות הוא עשה השנה באורל גרייט. ארז? גם אם הוא עשה התקדמות, והוא כן עשה לפחות בחלקים הראשונים של העונה, הוא היה בכושר כליה מדהים, אבל זה לא יעזור לו כלום מבחינה, אולי בכיס זה יעזור לו, אבל לא מבחינה מקצועית. לא, מבחינת מכבי אני שואל, אם זה על המשבצת של גור, ישראלי בתפקיד הזה. ויש גם את דיוויד בלודנטל, שאני חושב שאחרי המשחקים הלא טובים שלו בסוף העונה בנתון, הוא ירצה יותר מתמיד לחזור למכבי. 84-52, הפועל תל אביב להתקפה, רואי ניצן שם על הפרקט, העסק מתחמם מול טל בורשטיין. הסיפור הזה של רואי ניצן, זהו, זה כל משחק הוא נכנס ומיד יש איזו פרובוקציה ויש מקום. ומול מי? מול טל בורשטיין. הרינאוי שם מבקש להרגיע את העניינים. התמונה של העונה עם רועי ניצן זה התמונה שבה הוא מכסח את העברי ומסמן לאילן ברקוביץ על הספסל. זה היה בשבילך, ועם דבר כזה, לא יודע, אני חושב, אפי, שהוא מאמן שמקדש ואוהב את הספורטיביות, הוא היה צריך להעניש אותו על זה. הוא דריך להתקפה עכשיו. שבל אותו חזרה, לוקח את הזריקה הזו מרחוק, זה קצר, זה בידיים של גור שלף. שהוא מנס לקחת אותו את הכדור, וגור עם דרק שרפ עכשיו. קווי עם חמישה ישראלים. דקה 0-7 עד לסיומו של הרבע הזה, זהו גרין. שלף רוצה את הכדור בפינה, מרים את היד. בורשטיין מעדיף את אופציית יניב, שש שניות לזרוק. וגרין גומר את זה טוב. אין הגנות בכלל, זאת אומרת אין הגנה. לא אין הגנות, אין הגנה. בדיוק. בצד האדום. השיעור עכשיו עם אודריך. תשעה ישראלים על המגרש, מי אמר שאין משחק אלטרנטיבי? בדיוק, אנחנו אמרנו שזה המשחק האלטרנטיבי. אגב, מי שלא התלבש שם במכבי תל אביב זה נסטורס קומטוס. ככה עברה לעונה ולא הותיר את רישומו או חותמו כאן. ויש דיבור שהוא נשאר. הסוכן שלו טוען, אני לא יודע. יש לו אופציה, והסיפור שנפתחו הזרים, זה משנה את זה לכיוון אחר. לא צריך יותר להחזיק יווני, אתה יכול להביא בתפקיד הזה גם אמריקאי. ואם לובנטל חוזר, אז בכלל.
זהו, מסתיים לו הרבע השלישי, 88-56. שמו אודריך על המגרש, אני רוצה בהזדמנות הזאת לומר לכם משפט, שבו טוב בכיסא, בן אודריך לא רק בגמר ה-NBA, הוא שחקן משמעותי בגמר ה-NBA. בן אודריך. בן אודריך. מכבי על המגרש עם בורשטיין, אסף דותן, גור שלף, גרין ושארפ. איפה יותם? איך אתה מסביר את העניין הזה, ארד? לא יודע, אני מסתכל על הספסל לראות לאן נפצע. 40 שניות. לא, לא נראה פצוע אפס. טיפס על הספסל כבקי ורגיל. איפה בנו? ריבאונד יניב גרין. שארפ. שלוש נקודות. אנחנו ב-91-56, שרס מוקפץ מהספסל של פיני. בנו, מה קורה? בנוביץ', איפה יותם אלפרין? יותם עכשיו על הספסל, קודם הוא ירד לחדר ההלבשה, אתם יודעים בטח מה לעשות ככה בין הרבעים, כי המשחק לא כל כך קריטי. עכשיו הוא חזר לספסל, ראה שהרבע התחיל, והוא יורד לספסל. עבירה זו שדרים. מה זאת אומרת, קייטנה? כל אחד יורד אחד, לא הבנתי. שמע. כן, זה קייטנה, האמת, אתה יודע, מכל הסיפור של בסך הכל נעים להיות פה ביחד, שירה בציבור וכל זה, אנחנו מתעלמים קצת מכמה כל זה עצוב. זה משחק שלישי בגמר הפלייאוף, זה אמור להיות הרגע השיא הספורטיבי של העונה, ואנחנו אמורים, אתה יודע, לקום בבוקר עם ההקצות הזה בעצם הזנב. של הקצוץ בעצם הזנב? אין לך בוקר של משחקים גדולים? אתה לא מרגיש בעצם הזנב? עצם הזנב בדיוק, מאמצע עצם הזנב. מה אתה אומר? בחיי. ואתה יודע, אתה אמור להגיד לעצמך, בואי נע, הערב אנחנו ביד אליהו ויהיה אחלה משחק. וזקני צפת עוד זוכרים את הימים האלה, היינו פה במשחק חמישי של פלייאוף, היינו פה בקרבות גדולים, היינו פה את קווין מגי ולבן מרסר וחיים זלוטיקמן קולע באוסישקין סל בשנייה האחרונה, וראינו פה את לארגי והרואסטי הולכים מכות, וכל זה היה מאוד מזמן. ארז, איך ההקצוצים שלך? זוכר שהייתי ילד הפולאי שנסע להשיג כרטיסים בבוקר, זה מה שאני זוכר. דרק שרפ מקבל עבירה בלתי ספורטיבית. באמת השופטים נמרים הביתה. עבירה ראשונה, עבירה בלתי ספורטיבית. על הקו עכשיו סימין. עוד כדור אחד לסימי. הפועל תל אביב מגיע ל-60 נקודות. בשוק ובהלם הוא ההמום. שעשוע. לוקח את הזריקה על השמירה ולוקח לעצמו גם את הכדור החוזר, משאיר אותו עכשיו לסין. ארז, אני חייב לשאול אותך כמאמן, כשאתה יושב בסיטואציה כזו והזכרת שגם בשנה שעברה אולי זה היה נראה קצת יותר ספורטיבי מזה, מה עובר על המאמן בשלב הזה? עוד מנסים לשנות? מדברים עם שחקן? מה, אתה רק מחכה שיגמר? ותראו, העסק מתחמם עכשיו בין שרס לשיינפלד. אני שואל אותך על... אתה מחפש מה לשאול אותי. בדיוק, ותראה את שיינפלד ושרס, משחק אחרון או לא אחרון, הוא חמה שיינפלד, והסיפור הזה עם שיינפלד כבר התחיל במחצית הראשונה. שיינפלד עשה פאול קשה מאוד על גורשלס, ושרס רץ. תכף נוכל לראות בדיוק את העבירה הזו. קודם כל זו עבירה לא ספורטיבית של שיינפלד, אנחנו נראה אותה בהילוך חוזר. אבל יש בכל האלמנטים הזה, תכף בואו נראה את זה ונגיד על זה משהו אחר כך. פשוט מעיף את גור. ב-91-60 אתה לא עושה עבירה כזו. כן, כן. זה צריכה להיות שריקה לעבירה לא ספורטיבית. אתה רואה, הוא דוחף אותו, זאת הבעיה יותר קשה מהמכה. הוא דוחף אותו אחורה וזה יכול לגרום לשחקן להימרח שם בצורה מאוד לא נעימה. אבל כל ההתפרצויות האלה, כולל של שרפ על שיינפלד במחצית הראשונה ועכשיו של שרס, רק מעידות גם כמה, איזה חוסר מורא יש מהשופטים.
והשחקנים מתנהגים כאילו, אתה יודע, שום דבר לא יקרה ממילא, אפשר להתפרץ לך, אפשר די להתנהג כמו בשכונה, ששם, לפחות בשכונה שלי, אין שופטים. אתה יודע, אם אתה מדבר שאין מורה מהשופטים, אנחנו מחפשים על מה לדבר. אני אזכיר לך מה היה למשחק מספר אחד בשנה שעברה. פיני גרשון בדקה ראשונה בתוך המגרש, השופט פחד לדבר איתו, בדקה שלישית הוא היה בתוך המגרש, אחר כך שרס נתן ללובין איזה קטנה, ולובין החזיר למשחק אחר כך, אנחנו זוכרים מה היה. כן. ובין שלפלד לבין שלף, שהם במצ'אפ עכשיו מתחת לסל, תראו, הולך איזה, תכף ילך איזה קרב קטנות, כי היה כבר קודם. אף אחד לא עושה שום דבר בשביל לחבות האלה. על מה ולמה, באמת. ואתה יודע, שעסק מתחמם כשיש כדורסל, זה נחמד, זה פלייאוף, זה סתם, זה סתם תינופת. הנה, ראית? והשופטים לא עושים שום דבר בשביל לעצור את זה, הדבר הזה ייגמר בפאול מכוער של אחד מהם על השני, כי עכשיו הם מצד אחד את המגרש הולכים בשביל להרביץ אחד לשני מכות. עופר, אתה אומר פאול מכוער, אני מפחד שזה ייגמר בפציעה, כי לפעמים הפאולים, וזה גם קרה לי בי, אבל אולי אחד מהמאמנים צריך עכשיו להוריד את אחד השחקנים. בדיוק, אתה מבין, ביני ואפי משחקים איזה צ'יקן, אני לא הוציא את השחקן שלי, נראה אותך מוציא את השחקן שלך, כולם פה יודעים מה הולך לקרות והם נותנים לזה לקרות. רואים את הבוז הזה שיש לשנפלד בזריקת העונג'ין. רק עוזר לו, הוא באחוזים הרבה יותר טובים מאשר כרגיל. רואים שאני הולך לחוץ, השארפ עכשיו לשלף, היא נכנס על שנפלד שנזהר עכשיו. שניהם נזהרו, כן, גור זרק הרבו. כולם היו עכשיו אובר זהירים, אסף דוטן, גרין מגיע שם ודוטן עושה את העבירה, אותו אי אפשר להאשים בחשבונות אישיים. הנה חילוק במכבי, אותם אלפרין ייכנס במקומו של... חזר מחזר על בשם? כן, במקומו של שרס. מחליף 13 שרס מרגיש שזו הפעם האחרונה. הוא מקבל את התשובות מהקהל, בואו נקווה שנוכל לראות עוד כמה דקות שלו. יש עוד הרבה זמן לשחק. תעשו על הקו. דוטן עם כדור חוזר. 92-61 למכבי תל אביב. אלפרין. לאסף דוטן, לוקח שלשה. כדור הזה קצר, שעשוע עם כדור חוזר. חוץ מאודריך בעצם אנחנו רק עם ישראלים על המגרש, נכון? כן, כן, כבר הרבה דקות, כן? כן. עסק הזה נשמר, שנפל מקבל, גרין עכשיו מנסה לסגור אותו, ועשינו לו לעבירת תוקף של שנפל, ושנפל תראה עם דרך שם שם. עבירה חמישית. וצריך להתבאס, טרון עכשיו נותן לשנפל את העבירה טכנית. ושנפל נגיד במחיאות, וכל הקהל עכשיו עליו. דיברת על רספקט לשופטים. כן. השופטים אין להם רספקט למשחק. הוא כמעט נגח בשופט עכשיו. שנפל אבל יצא החוצה חמש עבירות, תן לו ללכת. מה אתה כבר, יגיד מה שיגיד לך, תתחשבן איתו בעונה הבאה. השופטים תמיד זה, אתה יודע, זה לא רספקט למשחק. כמו שזה, אבל אל תדבר עליי, כאילו אנחנו מכירים את זה מהרבה שנים. אל תערב את אסטרון פה, בבין שימולון נותן לו את הטכנית ונגמר בנגיחה. שמת יד על האוזן, להיטיב לשמוע. איי איי איי, גמר פלייאוף, משחק 3. 93-61. ושל העבירה הטכנית הנוספת שנשלחה לחובתו של שקף. אלפרין עם חמש עבירות על הספסל. אלפרין עכשיו מעביר אותו לאסף דוטן. הפועל תל אביב אקס פראד על המגרש. אלפרין ירד, שלף מרגיש בטוח לחתוך פנימה. ופיני וויליאמס תופס את הבטן מצחוק. הוא הבין סוף סוף את סיפור הפיצה ב-99. תשע אקסמן, עבירה ראשונה. גם גיבס, גילברט. אני חושב שצריך לומר שהספסלים עצמם די מחויכים, יותר עצבים כאן על המגרש ויותר סיפור של הקהל. פיני גרשון עצמו יושב שם בכלל מדבר עם אחד הילדים.
הפינה של הספסל שלו. איך נוכל גם לראות אותו. יש מצב גם שפיני ייתן לילד לנהל את המשחק עד הסוף. לא, יש חשש שאם הילד ינהל הוא ייקח טיימאוט ופיני יתנגד לזה. 95-64 שלף דרק שאום שאום שלוש מי הקלט המאה? דוטן דוטן מי הקלט המאה הארז? יניב גרין יניב גרין? מי הקלט המאה הארז? מעריך שזה דרק שאום נעשו מתח, לא? מה? תרבנו על פיצה? לא, המפסיד אני צריך לקבל ארוחה יאללה, נו פיצה, מה ארוחה? אני לא מרוויח כמובן פיצה בגמר פלייאוף זה לא נשמע טוב הבנתי חברים, אני הולך לזכות כי יניב גרין קיבל עכשיו זריקות עונשין עומר בנוביץ' צריך לשים את השתיים לא, רק סל סדה אנחנו מדברים עומר בנוביץ' אנחנו עוברים אליך טוב, אני לא יודע מה עם הפיצות שלכם, אבל צלחת בשביל הפיצה לשלושתכם כבר יש. הנה, אתם רואים, הצלחות יוצאות כבר מהקרטונים שלהם, הכל יהיה מוכן, מסודר. 6 דקות, 15 שניות לפיצות שלכם. ותראו מה קורה שם ביציע, השוטרים מתעסקים עם ילד בן 12. נו, באמת. לא יקרו איזה ילד. ילד בן 12 חובש כיפה ואיתו מתעסקים עכשיו. נו, זה הבעיה של משטרת ישראל. ילדות נרצחות ברחוב, אתה יודע, אני לא רוצה להיות דמגוג ומיליטנט, אבל גם היום היה ברמלה לא עלינו. רצח, במה הם מתעסקים? אני לא מבין. תהיה דמרוב, אומנם לא בטעם עשרה. נו, תראה, הוא חונק אותו, הוא מתגלח, אבל... נשמע. של מה זה טוב. 5 שוטרים סביב הילד, נו באמת. שופטים באמת מראים שאין מבחינתם מאיפה ואיפה בין הפישקים ליד אליהו. בנוביץ' אנחנו איתך אומר. טוב, יש לנו כאן ילד אחד, לא יותר מ-14, 4 שוטרים עליו, שוטרי יסן, שוטרי משמר הגבול, קצינים של המשטרה, לא ראיתי דבר כזה. הוא באמת מאיים על הסדר הציבורי. באמת הילד הזה מאיים על הסדר הציבורי פה. וצריך באמת 5 שוטרים, 4 שוטרים בכדי לטפל בו. בלי שוטרים האירוע הזה היה עובר היום יותר טוב. היה שקט, אף אחד לא היה מתגרה אחד בשני. מחפש מקום אחד להסתכל עליו באולם כדי לראות משהו מהנה. גם ביציע זה לא קורה עכשיו. אני מזכיר לכם מיד בסיום טקס הענקת צלחת האליפות והטקס עכשיו שונה במקצת יוציא אותו מהאולם והענקת הצלחת החברים באמת שאפשר לשים אותו פה במרטף פה למטה לפי דתי 10 שנים ייקח לו, הוא יהיה בן 25 שהוא יצא דווקא להבדיל מפרויקטים אחרים אצלנו בארץ פה זה ייגמר מהר הבנייה יניב גרין על הקו איי, שלח לקחת את הפיצה אח קחת את הפיצה בטח שידרת גם את המשחק עם הפיצה אז בגלל זה היה לך לא, אני כבר שידרתי את המשחק הזה אני ידעתי שזה יקרה אקסברד אלפרים השאיר אותו לדרך שער דוטן פותח מימין הנה, הוא יודע שהוא היה צריך לעשות את הזה. זה היה כתוב על זה. היה כתוב על זה. רוצה להזכיר לך, זה לא היה על ה-103. רוצה להזכיר לך. בנוביץ', אנחנו חוזרים אליך. טוב, אז חיפשתם את הקורבן, כנראה שגם עבדכם הנאמן הוא האשם. רב פקד דני לוי אומר שאני עושה את הפרובוקציות. בגללי היה בלגן עכשיו, אז הנה קיבלתם את התשובה. רגע, הוציאו אותך מהאולם בנוביץ'? לא, עדיין לא, כי אתה יודע, יש תעודת עיתונאי, אז אי אפשר להוציא אותנו. אבל אתה יודע, האלימות לא נעימה, אתה גם שומע את זה בכל. מה אני אגיד לך? כנראה שבזה משטרת ישראל בוחרת להתעסק. יש כאן עוד בחור עכשיו בגיל 16-17, 1, 2, 3. 3 שוטרים מוציאים אותו גם. עכשיו הוא מאחורי הספסל של הפועל תל אביב. וזה משטרת ישראל בוחרת להתעסק. תודה בנוביץ', בינתיים תומר אקסברד עם חוויה שכנראה לא ישכח הרבה זמן. רואי ניצן עם עוד עבירה על גור שלף. שש, אז לשאלתנו הבאה, יישבר ה-53 הפרש או לא יישבר? זה מנהריה מכמה אנחנו עכשיו? מה? כמה אנחנו עכשיו? אתה יכול לחשב לי מהיר? 39 3 יחידות מתמטיקה, זה הולך להזמן... 39 יישבר 50? לא יישבר לא יישבר ארז יישבר?
נשבר לי המצב רוח שאני רואה את המצב הזה. אתה תקבל את הצד עם הזיתים. האמת, כן. כן, כן. עצוב רוח. שלף. החיפה עכשיו שעשוע. 4:45 לסיום המשחק הזה. אקס ברט. הילד לא התאושש מהטראומה מהתקפה הקודמת. שלף. מחצית שלמה רק ישראלי. אסף דוטן. אולי מתרגלים כאן את ההצעה של ניר אלון, ליגה רק של ישראלים, שהוא אמר ששם לא ברור מי תהיה אלופה. תראו את החלוקת הקלעים הזו במכבי. שעשוע. רין עושה עליו עבירה. עבירה רביעית. זו הרביעית שלו. יהיה מעניין לראות מה יקרה עם עוד את שעשוע בעונה הבאה. עכשיו הקהל מריע למספר 6, דרק שרף. בכל עונה יש משחק אחד שכמובן חתום על דרק שרף. בשנה שעברה זה היה כמובן הסל המפורסם. גם השנה זה קרה בפיינל 4 בחצי הגמר נגד פנאתינייקוס. רגב פנן על המגרש. להמשיך את העניין עם שעשוע אחרי תקופת התאמה מסוימת בסופה של עונה הרז הוא הוביל את הפועל תל אביב כרכז המוביל שלה לאן אתה רואה אותו הולך? ותראה, אופר, השאלה אם כולם זוכרים הוא בכלל לא היה בתוכניות של הפועל תל אביב זה מישהו התחנן לאפי שיקח אותו כי היה להם רכז את מקנץ והם הביאו את אילן ברקוביץ' שכולם שכחו ועודד בא כרכז שלישי ועם, אתה יודע, עם הנחישות שלו פילס את הדרך וקרא את המצב נכון והפך להיות שחקן מבטיח בקבוצה הזאת. בואו נזכור שקני וויליאמס ורן יצחק ועודד שעשוע ירדו בשנה שעברה עם מכבי רמת גן ליגה, רק תבין עד איפה הכדורסל שלנו הגיע. שעשוע עכשיו לוקח את הזריקה ופוגע טוב. שעשוע, 3 נקודות. 107-68. 3:27 לסיום. שלף מוביל את ההתקפה עם אסף דוטן. גרין. רגב פנן. לא מצליח להעביר את זה לגרין. זה יישאר של מכבי הלפרין עם 7 שניות לזרוק. דוטן. פנן מהפינה. לכדור הזה בחוץ. רואי ניצן לכדור החוזר. שעשוע. עוד מעט יהיה חילוף נוסף בהפועל תל אביב. בוחמן נכנס, איזה שם, בוחמן. עוד מעט נראה. הלפרין. שלף עכשיו עם אסף דוטן. שלף. פנן. ריבאונד של רועי ניצן. הפועל עם שעשוע, 2:20, אתם שקטים לי מדי. ריק לי. סוחב יותר מדי על הגב, אה? כן. שעשוע. מהלכים יפים של שעשוע, התקפות אחרונות. לוקח את המשחק עליו, הוא מרגיש שנגד החברה הישראלית הוא יודע לשחק. עושה ספליט שבאים אליו לשמירה כפולה. הולך עד הסל, משפר את מאזנו, 16 נקודות. שלף. דקה 55 לסיום עונת 2005. דוטן. הולך פנינה, רואים ניצן עומד טוב, לוקח את זה נקי, הלפרין, שלף משתלט לזה, וזה של מכבי עם פנן, 3-2, יניב גרין, לאסף דוטן, עוד ניסיון שלו ל3, הכדור הזה בחוץ, ריבאונד של אסף דוטן, ורואים ניצן עושה עליו עבירה. ספסל של מכבי תל אביב, יעקב ג'ינו, דן שמיר, דיון תומאס, החבר'ה שם מחייכים. אנחנו רואים את כל הצוות שעומד מאחורי מכבי תל אביב בעונה הזו, הנה רפי וירשובסקי, הפיזיותרפיסט של מכבי תל אביב יחד עם אבי קובלסקי, וירשובסקי מטפל בימים האלה גם בדיון תומאס וגם אתה יודע מי אבא שלו
מי? מרדכי ברשובסקי. ברצינות. כן. קאבי, יש להם עוד פיזיותרפיסט, ראית אותו בקצה התמונה, דאגי פלכטר. דאגי פלכטר, כן. כמובן. חיים שכאלה אתה עושה לי פה. מה, הגענו כבר לשאול על... אחרוני הספסל. כמויות של בן גיי. אותן מדייק. כמובן כשאנחנו מדברים על הצוות המקצועי והרפואי של מכבי תל אביב. בעונה הזו מכבי תל אביב איבדה את הרופא שלה, את טדי פינקלשטיין. איש יקר באמת. אכן. אורי טן. שתי שניות לזרוק, שעשוע, במטווח פרטי, אני חושב שמשחק השיא בקריירה שלו. אנחנו חברים זכרו, יישארו איתנו, אנחנו מיד נערכים את 19 נקודות כבר יש לו. טקס שונה, מרענה, יישארו איתנו. אנחנו 33 הפרש, עוד כמה סגרנו? די, לא, 53 לא יהיה, זה היה קטן מ-53. מה, אני אקבל איזה חצי פיצה לפחות? קיבלת את הבצל, אני סלייס. יחנן נפציץ ליניב גרין, מצד שמאל של הפנים. אני מזכיר כמובן, אין ירידה אל הפרקט. הייתה מסירה בלתי ספורטיבית. כמובן, אנחנו שומרים על הגינות ועל סדר. 38 השניות האחרונות. שעשוע. שחקנים עושים לו אופן. יארי רייניש ופיני כבר מחליפים דחקות שם בפינה. שעשוע עם ההחטאה הזו. נראה לכם הקוויז הבא, מי קלט עשה לאחרון לעונת 2005? שש, שישה, עבירה לביעית. פיניגר שם ויעקב ג'ינו. כן, תואר אליפות ראשון לג'ינו. כן. אתה יודע. מהאנשים היותר טובים שיש לנו בכדורסל. באמת איש טוב. פיני המאמן שלו במכבי חיפה, אתה יודע, זה כיוון שהולכת שנים. איש טוב ומאמן טוב. יחד נבחרת העתודה בקיץ. מעבדים לו אצבעות כמובן. שלף על הקו. תגיד, אנחנו בחמישיות ישבנו ביום חמישי, יותר מתוחים מהם, ראית? הם יש כאילו על חוף הים עם הרגליים. רגע, אני לא שמעתי. חמישיות הרבה יותר יכול להשתבש. מי קולט הסל האחרון של העונה, תגיד לי. סל האחרון של העונה, כמה אנחנו? 19? כן. לא יהיה סל האחרון. לא יהיה. אחרי איגור שלף. אחרי שהפסדנו בהתערבות הקודמת, אנחנו מושכים זמן. מהר, לא, מושכים זמן אנחנו. אני אומר, ערן יצחק. הוספת אותה נראה נחוש שזה יהיה הוא, הולך לעשות פאול. טוב, בחור בשם בוכמן שהולך עם גופייה של גילי מוסינזון. קפטן של נבחרת, של קבוצת הנוער של הפועל תל אביב. אין עליך שאלה. אין צהל, חביבי, אין עליך. אני, זה לא כמו הזריקות קקמי כאלה שאתה מכניסים הקיר בחמישיות. אני, כשפיצה מונחת על השולחן, הידעתם, הידעתם, עונת 2005 מסתיימת. מכבי תל אביב היא אלופת המדינה. אליפות מספר 45 שלה. 112, 75, ניצחון על הפועל תל אביב. 3-0 חלק בעונה הזו. ומכבי תל אביב, עונה שנייה ברציפות, זוכה בכל התארים האפשריים. היא אלופת ישראל, מחזיקת גביע המדינה ואלופת אירופה. אולי אולי סיומו של עידן במכבי תל אביב ועוזבו של שרס את הקבוצה, ואולי לא, כי רוב השחקנים, רוב המסה, רוב השלד כן יישאר לשנה הבאה. יעקב ג'ינו עם החיבוקים לדן שמיר, אליפות ראשונה לג'ינו. כל השחקנים האחרים כבר יותר, ואנשים האחרים במערכת קצת יותר ותיקים במעמדים הללו. פיני גרשון עובר אחד-אחד בקרב הצוות המקצועי, הניהולי והרפואי שלו, הוא מודה לכל אחד ואחד. מכבי תל אביב אחרי עונה קשה. כן, זה בעיקר במכבי עיוור, זה לא האליפות, זה בעיקר השמחה שהכל נגמר. זו קבוצה עם עונה גדולה, עונה צפופה, הרבה שיאים. וזה כל כך חבל שהאליפות בסופו של דבר היא סוג של אנטי קליימקס. יש לו רק שם אחד, אתם יודעים מה, אני אקל עליכם. תגידו אתם, מספר 13! שימו לב, לקליפ על המסכים! שעס, שעס, בוא תעמוד, תעמוד, שעס, פליז, קאב.
another video, what can you say? אני רוצה להגיד לכם גם ש 17,000 איש חתמו על העצומה ששרס יישאר, בבקשה. You can't have as much as fun as you do here, you know. You sure. Come back. There can be מה שמשעמם, כנראה עושים קליפים עם טעם רע, זה מה שנשאר לעשות. אני לא אסביר לך לטובתך, ובגלל שאנחנו בשידור, מה זה מלאקה ביוונית. יהודים גם יהודים. במקום זה, תשמע, מאז זה הברק של 5 מיליון יורו. הנה גם הבצעות, כבר עטים השאר. מאז זה הברש השוב הביתה, לא היה כזה סטייל. רק שישאר. שוב, אני רוצה להגיד לכם, 17,000 אנשים חתמו על עצומה ששרס יישאר, ועוד ידם נטויה. בואו נראה כמה יחתמו וכמה יצליחו סוף סוף אולי לשכנע את הבחור הזה להישאר כאן איתנו. אוקיי, אנחנו ממשיכים, כמובן ששרס קיבל את הסרט הזה שראינו עכשיו. מספר 20, נסטור! אנחנו עוד בהצגת הסרטנים. עכשיו יש קליפ על פסטון. יהיה קליפ על פסטון, על קומטוס, כן. כל מיני אנשים מאירופה מבקשים מקום מטוס ללכת. תחזור, לך. בואו ניתן לו, בואו ניתן לו. להביא מכה של לאסוף את הטוב לב. באמת, כל כך מגיע לו על מה שהוא עשה עונה. מספר 25. יון תומאס עכשיו. ציון! הדפקיה שלו עונה יוצאת מן הכלל לשחקן הזה. אני רוצה להזמין עכשיו לקבלת צלחת האליפות לעונת 2004-2005. בדרך כלל הוא לוקח איתו שחקן או שניים ממכבי שתרמו, עזרו, עשו הרבה. היום זה קצת מרגש, מרגש במיוחד, כי קפטן מכבי יליד תל אביב גור שלף יגיע לקחת את הצלחת עם הילדים של האיש שאנחנו תמיד תמיד נזכור, ילדיו של טדי פינקלשטיין. דוקטור טדי פינקלשטיין, בבקשה. גור שלף עם ילדיו של דוקטור טדי. אתה בלב שלנו, דוקטור. זו מחווה מרגשת מאוד. גור שלף עם ה... ילדיו של טדי פינקלשטיין, הרופא של מכבי תל אביב, כל כך הרבה שנים הלך עם הקבוצה, וגם בתקופות הקשות ביותר של המלחמה במחלה המשיך לנסוע עם מכבי תל אביב ולא החמיץ משחקים. כן, תעשו את זה כמו שכולם אוהבים, מלמטה למעלה. 3, 2, 1, ו... מכבי יליד תל אביב, אלופת אירופה ואלופת הליגה הישראלית לעונת 2004-2005. אי אפשר שלא להתרגש מהתמונה הזו. זהו זה חברים, אנחנו רוצים לסיים גם על העונת 2005, מכבי תל אביב, שוב אלופת המדינה, 112-75, ניצחון על הפועל תל אביב ו-3-0 בסדרה הזו.
קהל של מכבי תל אביב ממשיך כאן בחגיגות שלו ביציע. עומר בנוביץ' עכשיו עם פיני גרשון, עומר. תודה ניב, הרחק מכולם פיני. שמח? כן, בוודאי. נראה מאוד מאופה, גם לא הלכת לקחת את הצלחת שלך. אני מכבד את האנשים שעמדו על הבמה. אני פשוט עם חולצה בחוץ, אז זה לא יפה ללכת לשם. נו, קדימה. אנשים עם חליפות, לא יפה. אתה טעון. מה? אתה טעון. ממש לא. כאילו מה, צריך לרקוד עכשיו? אני מאוד מאוד שמח שלקחנו אליפות. אני מברך קודם כל את ג'ינו, אליפות ראשונה. יניב גרין, אליפות ראשונה. זה חשוב. מברוק, חבר'ה. אליפות שמחה, שמחת אליפות מאוד ככה מינורית. לא יודע, אתה בעצמך אומר, מה צריך לשמוח? תהיה רגוע, אני הולך לשמוח. מה, זה לא המקום, זה לא הזמן? לא, אנחנו 206, ואחרי זה אנחנו הולכים לעוד בילוי. אנחנו נשמח היום, אל תדאג, אנחנו נשתה, וכנראה גם אחרי זה נמכור את הבקבוקים, נעשה כמה לירות. פיני, העונה הזאת, מכבי תל אביב, הקבוצה הזאת, הגדולה מכולן? תראה, לפי התוצאות ולפי הסטטיסטיקה, כן. אני לא עשיתי, כאילו, סקר על מה שהיה קודם, אבל אני יכול להגיד לך ש... לא יודע למה, אולי יותר טוב שלא אמרתם את זה קודם, אבל מ-10 לפברואר לא הפסדנו. גם שם הפסדנו משחק שלא היה מגיע לנו לברצלונה, 1 הפרש. אבל זה אומר שזה המשחק ה-31 רצוף ללא הפסד. אני לא יודע אם יש לזה תקדים. בסטטיסטיקה האירופאית אנחנו מובילים ברוב הקטגוריות. הפסדנו 5 משחקים כל העונה מתוך 51 רשמיים ו-65 לא רשמיים. זאתי הקבוצה, מה לגבי המאמן פיני גרשון? מה איתו? יש לו חלק בזה, כמו שהיה לי חלק בהפסדים ובפיתורים שלי במשך כל הקריירה, אותו חלק. פיני, כל הזמן מדברים על העונה הבאה ומה יהיה. גם אתה עצמך התעסקת במה יהיה בעונה הבאה. יש לך היום משהו חדש להבשר לנו? נשאר, לא נשאר. ג'ינו כבר אמר לנו, אם פיני נשאר, אז גם אני נשאר. אתה נשאר? עזוב בשבילך, בשביל ג'ינו. אני לא יודע, שמעתי אותך השבוע אומר שאני נשאר, אז כנראה שאתה יודע יותר טוב ממני. הנה, החולה נפש. פיני מדבר על חולי הנפש, על השחקנים שלו שמסתובבים פה עם הבקבוקי מים. והנה הוא בורח, לא ניקו! ניקו, while you are doing this, if you are with us, congratulations for the championship, but... Okay, what do you think? I mean, it's a very quiet celebration, although you are here dealing with the water and etc. It's a very cold celebration. Listen, it's hard to celebrate every... חגיגות המים השנתיות של מכבי תל אביב, מחוץ לחדרי ההלבשה, שגם בנוביץ' שלנו, זה כבר הופך להיות מסורת כל שנה עם המים. לא יכולנו לחכות לוויקנד, לשבועות, לא חבל על המים? בוא נראה, אולי ננסה לשמוע עכשיו את וויצ'י. Is this the greatest team of מכבי תל אביב in the career of מכבי תל אביב? Have you ever seen such a good team as מכבי, not only in Israel but also in... In Europe. It's not nice to talk about yourself, but... Well, this is the one moment that you can. Yes, I mean, we won everything what we played, and in every competition we were very dominated, and 2 years in a row we got 6 trophies, and I think the results talking for us. What about Charas? Everybody is... Although we saw the video clip that you made for him, everybody knows that Charas is on his way to the NBA. I mean, talk about Charas. How fun is it playing with him? I mean, for a big guy. We'll give you a sec. I mean, Charas, if he, of course, if he will go.
it really I really will miss him and all the players and good job, man. I'm proud of you. You look a little thirsty. There you go, take that. Yalla. Charas, may I remind you? Charas is, if he leave us, it's going to, we will all will miss him very much, and he's the person that we all love him, and he's great part of this team, great part of this success. He will always stay in our hearts, but I hope that he will stay on the end. Tishaer. Thank you very much, and we'll go to bring him by himself. There he is, Nico. Sharunas. טוב, בינתיים עד ששרס יתחיל להתארגן שם ונצליח להגיע אליו כדי לראיין אותו, אנחנו נקפוץ לחדר הלבשה של הפועל תל אביב, יפה. תודה ניב, חדר הלבשה שרק פה לגמרי. ברגע שהמשחק הסתיים, אז כל השחקנים של הפועל תל אביב ירדו פה לחדר הלבשה, התקלחו, התארגנו ונסעו מפה, מהשחקנים ועד המאמן. חבל, הם כנראה את הרשתות שלהם כבר גזרו לפני שבועיים. ניב. תודה. כן, רבותיי הפרשנים, חגיגת אליפות של מכבי תל אביב, עם הרבה מים שם, יש להם סיבה טובה, עשו עונה גדולה. כן. תראה, הבעיה של מכבי כמובן שאת החגיגות הגדולות שלה היא עושה אחרי השחייה ביורוליג, שזאת העונה האמיתית שלה. ופה, אתה יודע, היה נפלא להשתתף ולשמוח בחגיגות האלה, אלמלא המשחק שראינו נגמר ב-37 הפרש והיה קצת פחות צמוד ממה שהתוצאה מראה. ולמלא הסדרה הייתה ידועה מראש, אבל באמת, עזוב, שעה מאוחרת ואת כל הדברים האלה אפשר יהיה לדבר גם מחר. ארז, מילה סיכום? כדורסל הישראלי לאן? זה לא יכול להימשך ככה, לא יעזור כלום. בלי שום קשר למכבי תל אביב שעושים את עבודתם, ואין, הטענות הן לא אליהם, או גם לא למי שנותן להם לעשות את זה. כי הם עושים את זה, תשמע, הקבוצה מוכשרת, עשו סקאוטינג מדהים, אספו את החומר הזה, חיברו את הקבוצה, עשו התאמות מקצועיות. אבל תשמע, פיני גרשון דיבר על זה ואמר כמה דברים מאוד נכונים. הוא אמר, אוקיי, אז תיקחו פעם אחת אליפות מכבי, זה ישנה כאן את הכדורסל. זאת אומרת, הניתוח כאן צריך להיות אולי באמת יותר עמוק מאשר פיינל פור כזה, ואולי בעונה כזו או אחרת יגנב כאן משהו כזה, או גביע כזה או אליפות כזו. פה הוא צודק, כי בקטע ש... בוא אני אזכיר את החמש שנים האחרונות, התחילו בפורמט של 16 קבוצות, שני בתים של 8, כדור צהוב, 6 ראשונות עולות, פיינל פור, ושום דבר לא עוזר. גם הפיני וגם אתה... שרס! בוא נשמע את שרס, שנייה. We said that... Okay, let's sit down. We said that at the end of the game we'll talk about what we started at the beginning. So, how does it feel? Leave the bar alone, boy. If you want to get out of here, if you don't want to be a part of this. How? So how does it feel? Don't it tell me when. Cold. It feels cold, but it's good. We got another one. Do you remember how many trophies do you have? Man, this one is the saddest one though, man. This one is the saddest one because you never know what's coming. And the fans were incredible, man. Oh my God, that's a cold one. That's like a freezing cold water right there. At the end, we'll catch Nikola together, but... Oh. Seriously, and now nobody can hear us. I mean, how does it feel? I mean, did you ever experience something similar? No, listen, I never will. There's nothing. Again. Listen, Omer, you know, I would never experience anywhere in the world what I experienced here. The video was like, words cannot explain how it made me feel. Listen, thank God for the Gino's joke, you know, because Gino was the only one who wanted me to go and was going to say, you know, he's going to come with me to the NBA, hypothetically. So Gino's joke saved me because I was on my way to start bawling like a little girl, man, I'm telling you. So, I mean, we're actually summarizing your period of time in Tel Aviv. I remember we had the first interview in Sweden in the European Championship. You didn't know much about Tel Aviv. After 2 years, I think that from all the foreigners that came to Israel, you're the most Israeli. Listen, I'm the kind of person in general who can adjust to things, and I will not lie to you, this was the toughest adjustment for me, you know, the culture. What was tough? The culture is... The culture... The culture is different, but listen, you know... Listen...
Ape is making you laugh. Parker's got like amazing voice. You know, and after spending 8 years in Israel, you should be speaking a little bit more Hebrew, don't you think? I think so too. Everything is like a sign, you know, tada, and that's it, you know. So how was Tel Aviv? I mean, you started, I remember the... We didn't have an easy time with you at the very beginning. And then all of a sudden, I mean, something happened. Listen, I had no choice but to accept. It's still not exactly, I'm not exactly comfortable with the way of life here, but I just pretty much got to take it because there's so much love here, you know, and there's so much love for Maccabi and stuff like that, you know, and the group of guys is absolutely incredible, you know. I love them so much. And listen, this is... Cut off. Are we still on? Yes. We're still going live? כבר לא, זהו, אלה הוא כחכוכיו האחרונים של המיקרופון שלנו, החשבונית תישלח למכבי תל אביב. אני בטוח שיהיה מי שישלם את המיקרופון הזה. כן, אנחנו יכולים לסכם את עונת 2005, מכבי תל אביב שוב אלופה, בלה בלה בלה, זה כבר אמרנו, חגיגות. מה כבודו מתכנן לנו לקיץ הקרוב? מה הוא מתכנן לקיץ הקרוב, אני יודע. קיץ כבר התחיל. אני, יש לי עוד רבע שעה מתחיל משחק השביעי בגמר ה-NBA, שנועד למחר בשלוש בלילה. כבודו, נבחרת ישראל, מה? קודם כל מורידים את הגג פה, בואו נזדרז לפני שנשאר בלי כיפת שמיים. מה, קיץ לכל הנבחרות, פיבה שינתה את השיטות, אתה יודע, אין משחקים תוך כדי עונה, הכל בסוף עונה, אנשים יצטרכו פה לנוח טוב, לקחת כוח, לא כולם באותו מצב מנטלי, ישנם שחקנים שחוזרים מאירופה, ישנם שחקנים שגמרו את העונה לפני זה, כל הכדורסל יצטרך להירתם למען הכדורסל הישראלי, יש לו משימות, אליפות העולם בארגנטינה לעתודה, נבחרת ישראל צריכה להיות בבלגרד, במקום הטבעי שלה באליפות אירופה, קיץ קשה מאוד. כן, אז אנחנו רוצים להגיד ללא מעט אנשים תודה, בעיקר משלושתנו כאן, לשמעון אמסלם ולעומר בנוביץ', ליפה בן צור, לעינת בן אבי, לגיל ברק, לשוש אלוני, שלומי פרי, אבשי סגב ואנשי סגב סטטיסטיקה שליוו אותנו לאורך כל העונה, לצוות ההפקה, אורית צפתי רפה מהפרט שלנו ויעל שילו, שנסעו איתנו לכל מקום ומקום בישראל, יחד עם רוביק פוטגור, הבמאי שלנו, ושרון אמיר, חתולה, אופר גרוס, אייל פוטגור, לימור צוקר, בנייד, אנשי הניידת שלנו, דני לנקרי, אריה זנזור, אורן מורן, מוטי, אורי ואסף, איש הסאונד שלנו, בועז על הפיקוח הטכני, יונתן, לילך, הצלמים, הרצל, עודד, בן, מיקי, ארז, ערן ומיכאל, עוזרי הצלם, מנשה, שלומי, שי וזורי. תודה רבה לכולם, תודה רבה אופר שלח, תודה רבה לך ארז אדלשטיין. היה תענוג להכיר אותך השנה. זאת אומרת, לא הכרת אותי אדם? לא הבנתי. לא, אני... זאת אומרת, אתה יודע, זה כמו שהם לא יודעים, האם, אתה יודע, אומרים שלום לשרס, אני לא יודע מה ירושלים, האם יש לך את ה... הכרת לו את הקליפ? לא הכרנו אותך עוד לעומק. מה זה משנה, כן חוזר לאמן, לא חוזר לאמן. אני ביום ראשון יושב לי אתכם, וביום שישי בחמישיות, כן מאמן, לא מאמן. אתה תגיע לבד לאולפן חמישיות השבוע, אתה יודע. יפה, תודה רבה, באמת היה עונג גדול לשדר איתכם. אנחנו מקווים שיצלחנו להעביר לכם במהלך העונה האחרונה את הרגעים המעניינים יותר, המעניינים פחות. בכל מקרה ניסינו הכל הכל כאן מאהבת המשחק, מאהבת הכדורסל הישראלי. מקווים שנהנתם יחד איתנו. להתראות בשנה הבאה. ערב טוב ולהתראות.